אלה, אם כי יש לנו דמויות. יצאו שניים ויצא ספר שירים מתורגמים. ויש יליד הארץ, ולא דיברנו עוד על אהבה, שהם כולם נמכרים מאוד מאוד טוב, הם ספרונים, הם בלי תווים. כן, כן. ויש ספר ילדים שנקרא מירה הידבני. וזה ממצא? או שזה סלקציות, הספרים האלה? זאת אומרת, זה קומפריהנסיב או שזה סלקציות? לא, זה סלקטיב, אבל זה... זה בהחלט בוחר את הדברים היותר בולטים. כן. כן, אבל אני יכול, אני אמור להוציא עוד שניים שאני פשוט מתעצל. אני עצמי מתעצל ועם ספקן. ויש אנשים שיכול... שיר כמו ילדותי השנייה, למשל לא הופיע בספר, פשוט אנשים נורא... יש שירים מסוימים שאנשים מתקשרים אליי בגללה. זה בעטיפות תקליטים דווקא. שהם רוצים, כן, אני מפנה אותם לעטיפות תקליטים, אבל הם בדרך כלל מתקשרים. שיר כמו לרון ארד, או שיר לילדותי השנייה, יש שירים ספציפיים שיותר משירים אחרים. למה מתקשרים? אדם לא יכול, כמו שבת שלי מוציאה את המילים מההקלטה, מה? זה באמת... איך אתה יודע? כן. אהוד, אז בוא נתחיל, תראה, קודם כל אני רוצה לשאול אותך שאלה אפילו ביבליוגרפית, על מנת שאני לא, סליחה לביטוי, לא אקדמיה, בלבל לך את המוח. האם יש באיזשהו מקום שאנחנו לא מכירים איזושהי סקירה או משהו על פעילותך, או שאנחנו יכולים לשאול אותך שאלות ביוגרפיות מסוימות? אני לא חושב שיש משהו מסודר שאני יכול להצביע עליו. היו הרבה מאמרים במשך השנים, אבל לא... רעיונות איתך. רעיונות איתי, כן. אבל לא, לא שאני יכול להגיד פה תמצא וזה מסודר ומדויק. אז אני הייתי ככה, כדי לשבור קצת את הקרח, כמה דברים ביוגרפיים, אפילו ציוני דרך שאתה רואה בהם, ושוב, אנחנו מאוד לא עיתונאים, זאת אומרת, אנחנו לא מחפשים את הצד של החיים הפרטיים, אלא אנחנו מדברים כרגע על הצד היצירתי. זה מאוד מסובך אצלי, להפריד בין החיים הפרטיים והפזמונים. אוקיי. עסק מאוד מורכב, אין שום דבר אקדמי שם בתוך ה... טוב, הדברים מתחלקים כמו מתי התחלת לכתוב. כן, כן, לא, בוודאי, כן, בשמחה אספר לכם. אז אתה רוצה לעשות את זה כרונולוגי, או אתה רוצה שנעשה את זה בבלתי פורמלי? זאת אומרת, מכינת, מתי התחלת, מתי כתבת את השיר הראשון? בוודאי השאלה הזאת שאלו אותך, ואני שונא לשאול אותה, אבל כנקודת התחלה, כן? קודם כל אני רוצה להגיד שכבר הזיכרון שלי זה לא בדיוק הדבר הכי... אני לפעמים שואל את עצמי אם אני מספר משהו, אם זה כבר אני או לא, אני לא בטוח, המון פעמים. בכל מיני אירועים שקשורים לכתיבה בהתחלה. אבל עקרונית, מה שאני זוכר ויודע לגבי עצמי, ואחת הסיבות שאני לא משתף כל כך פעולה בהוצאת ספרים למשל, זה שאף פעם לא רציתי לכתוב שירה. זאת אומרת, אף פעם לא הייתה לי משיכה לכתוב שירים שידפיסו אותם במוספים ספרותיים. או מהרגע שעמדתי על דעתי ועל מה שאני אוהב, רציתי לכתוב מילים למוזיקה. זאת אומרת, רציתי לחבר מילים למוזיקה, שהמילים יישמעו רק כשהמוזיקה נשמעת. ואין לי הסבר למה. אין לי הסבר. ההסבר היחידי שיש לי, ואני גם טוען את זה, זאת אומרת, שאני בעצם כותב לא מתוך שורשים ישראליים, אלא מתוך התחברות דווקא למוזיקה אמריקאית. מה שדחף אותי לכתוב הייתה המוזיקה האמריקאית. והעניין היה כזה, זה שוב דבר שאני לא יודע לתת לו הסבר הגיוני, אני בגיל די צעיר נתפסתי לתחנות רדיו זרות שהיו מנגנות מוזיקה פופולרית אמריקאית קלאסית. זאת אומרת, שירים משנות ה-20 וה-30 של אנשים כמו גרשווין וקול פורטר. את זה שמעת בישראל? כן. ולא ידעתי... סליחה, על איזה תקופה אנחנו מדברים? תראה, אני נולדתי ב-41 ואני מדבר על תחילת שנות ה-50.
איך קלטת את זה? כל המ... איך זה נקרא? אני חושב שמה... Voice of America? שמעתי הרבה מאוד את ה-BBC דרך קפריסין, זה אני זוכר, זה אני זוכר באופן מאוד מאוד ברור, כי הייתי שומע את המצעד הבריטי שם כל שבוע. והייתי שומע תוכניות של מוזיקה אמריקאית שהייתה שם, והיה Voice of America, שגם הייתי מכור עליו, והיו תוכניות של אנשים ספציפיים ברדיו, בישראלי, שידעתי שאני... אני לא ידעתי שאני שומע דבר מסוים, אני לא ידעתי. אני לא ידעתי שאני שומע אלה פיג'רה שרה קול פורטר, או גרשווין, שזה תקופה מסוימת, או... לא היה לי מושג. מה שרק היה ברור לי לחלוטין, שכשהיה נניח פול אנקה נורא פופולרי או זה, אני העדפתי, למרות שידעתי טוב מאוד מה פול אנקה עושה, העדף, או הרוקנרוליסטים הראשונים, העדפתי, לא, אולי לא העדפתי, כי דווקא אנשים כמו אלוויס פרסלי וריצ'רד הקטן וביל היילי והחבורה, או צ'אק ברי, החבורה של ה... רוק אנד רול השחור, בעיקר האמריקאי, מאוד דיבר אל ליבי. אבל קלטתי את הקשר בין הרוק אנד רול השחור לבין השירים האלה שאני אוהב, שהם נשמעו לי בכלל מעולם אחר. היה משהו בנשמה שלהם שהיה בו אפילו קרבה לרוק אנד רול, חוץ מהשפה. וזה לא דברים שידעתי להסביר או להגדיר לעצמי, רק ידעתי שאני שומע את שיר כמו They Can't Take That Away From Me, או Cheek to Cheek של ערבים ברלין, ושמעתי את זה ושרתי את המילים מבלי שעוד אפילו ידעתי את המשמעות המלאה שלהם, ואחר כך הכרתי את המשמעות וידעתי, והתביישתי לשיר את זה אפילו לעצמי, כי שרתי במבטא ישראלי. זאת אומרת, ואז היה איזה מין רצון להתחבר לזה, שאין לי שום הסבר לו. שני הדברים שיש לי הסבר לגבי למה אני רוצה לכתוב, זה שאימא שלי הייתה שרה ללא הפסק, ושרה מאוד מאוד יפה, ואבי שהיה מדבר אליי בחרוזים. הוא היה מדבר אליי בחרוזים מגיל מאוד צעיר, זה היה פשוט איזה משחק שלו כזה. והוא היה אומר לי כאלה דברים כמו, אני יודע, אהוד אהוד, לא הכל אבוד, ככה, אני מתאם בציונים וכאלה. היה מחורז את השמות של החברים שלי וככה מקנטר. לא מקדם, עושה מהם קצת צחוק, כן. מה היה המקצוע שלו? היה קשור ב... לא, בכלל לא. הוא היה חקלאי, אבל איש ספר, זאת אומרת, הוא קרא וגם ספרייה ענקית בבית, אבל הוא בא בתור ילד לארץ, למד במקווה ישראל ואחר כך. במקרה, כתבת מילים עבריות לשירים קיימים? זהו, ואז זה היה השלב הראשון של חיי, של כתיבה, שבעצם שירים שמאוד מאוד אהבתי באנגלית, התחלתי לאט לאט למצוא להם מקבילות בעברית, לעצמי, אפילו לא כתבתי אותם. אבל הם נכנסו לי מאוד מאוד לראש. אז למשל, אפילו שיר כמו צ'יק טו צ'יק, שזה מתחיל ב-Heaven, I'm in Heaven, אז הגעתי בשלב מסוים, הייתי אולי בן 13 או 14, לעדן, זה גן עדן, והתחושה שניצחתי גם את הצליל וגם את המשמעות, הייתה נורא חזקה. למשל, שירים כמו שהיה בהם את המילה קול, When I Call You, והייתי מכניס את המילה קול, voice, בעברית, בדיוק במקום שהמילה קול הייתה... אתה מודע שבזה אתה ממשיך מסורת של 800 שנה בשירה עברית? לא, ממש לא. אני אדע אותך, אבל לא קרה. אין לי מושג, אני מתאר לעצמי שזה תמיד היה איזה תרבות דומיננטית שהיא שימשה איזשהו מודל, אני משער שזה תמיד היה ככה, שהייתה מודל לאנשים שרצו להתחבר לתרבות הזאת בדרכם שלהם. אני חושב שאני כותב שירים בעברית בזכות מוזיקה אמריקאית. אני יודע, אני יכול לכתוב אנגלית אגב, וכתבתי לא פעם שירים באנגלית, וגם כתבתי נוסחים אנגליים לשירים שאני כתבתי בעברית. אבל זה לא אותו דבר, ובזה הישראליות של השירים שלי. זאת אומרת,
קיבלתי פרס אקום ממפעל חיים לפני שנה, והם עמדו על הבמה ואמרו את כל הנימוקים, ואני פשוט כאילו מדברים על מישהו אחר. כי הם דיברו על שורשיות וארץ ישראליות, זה כאילו הדברים שהכי ברחתי מהם, שהכי לא עניינו אותי, שהכי לא התחברתי איתם כילד אל המוסיקה ברדיו, אל השירי אנחנו וכל השאר. זה ממש ממש לא דיבר, זה הרתיע אותי. ופתאום, ואז השתתקתי בשלב מסוים, כי הבנתי שכנראה המקום טבע ממני הרבה יותר ממה שאני מוכן להודות לעצמי. ולא רק זה, אלא שקיבלתי את הפרס, קלטתי ששניים או שלושה שירים שכתבתי בזמן האחרון הם שירי אנחנו, שזה פשוט העיף אותי לחלוטין, אבל זה שירי אנחנו מכיוון שונה. למשל, השיר על רון ארד, כשתבוא, זה יש, אנחנו נחכה עד שאתה תצטרף. זאת אומרת, אנחנו נלטף ונחכה עד שתצטרף ואז נשיר מאוד. ולא הייתי מודע לזה שכתבתי את זה בגוף ראשון רבים. אבל הגוף הראשון רבים הזה, אנחנו, זה מהפך טוטלי של שירי האנחנו של פעם, כי הוא אנחנו מאוסס, והוא אנחנו שבור, והוא אנחנו לא אופטימי. הוא לא באנו ארצה, או נבנה ארצנו ארץ מולדת. איך אתה מסביר עכשיו, זה כמעט ענית, לא, בתור נער בן 13-14 כן. בישראל של אמצע שנות ה-50, היית, סליחה לביטוי, זה אוף זר או משהו כזה, זאת אומרת, בחינה חברתית, לא. זה לא היה אתוס. לא, זה... טוב, זה עניין של הישרדות, זה דבר נורא אישי. כן, זאת כן. זאת אומרת, לא, אני בבנימינה, שנולדתי בה, הייתי בנוער העובד. ורקדתי את כל רקודי העם, והכרתי את כל השירים, בלי שום, והייתי שר אותם עם כולם. ואחר כך ולמדתי בריאלי בחיפה בתיכון, והייתי בצופים. ועשית את כל המסלול הנורמטיבי. עשיתי כל מה שצריך, והמוזיקה הייתה איזשהו מיון, משהו, עיסוק מאוד מאוד פרטי שלי. זאת אומרת, לא חלקת את זה. לא חלקתי את זה עם אף אחד. היה קצת סצנה של צעירים שאוהבים רוק אנד רול. כן, אז הייתה, מה שמוזר היה, שברגע שעברתי לתיכון בחיפה, הייתי בסופי שבוע נוסע הביתה לבנימינה, הייתי גר אצל משפחה אומנת בחיפה. ובבנימינה, כשהייתי בא ביום שישי בערב, הייתי הולך למסיבות סלוניות של החבר'ה שלי מהמושבה. כן. אז כן, היה את העולם הזה גם, אבל היה גם עולם של להסתגר בחדר שלך עם הפטיפון ולשמוע תקליטים מסוימים בווליום רציני עד אין סוף כמעט פעמים את אותם שירים. מוזר, פנו אליי מהארץ עכשיו לכתוב, יש להם איזה גיליון מיוחד. על זה שהם רוצים שאנשים ייתנו כאילו עיצות, גיליון מיוחד של המוסף. והוא נורא הציק לי שאני אחשוב על משהו שאני יכול לתת עיצות, וכל דבר שאתה מייעץ, אתה בעצם משוויץ על עצמך. זאת אומרת, איזה מין ייעוץ, אשמח ניסיון חיים, אתה יכול... ובסוף הגעתי למסקנה שאני אייעץ רק להורים לתת לילדים שלהם לשמוע מוזיקה כמה שהם רוצים, ולא להתערב בעניין הזה, לא מה הם שומעים ולא איך הם שומעים. וזה ההורים שלי היו, למרות שהם הראו המון סימני דאגה, הם לא היו כוחניים בעניין הזה, הם נתנו לי. ואני הייתי באופן מדאיג שומע מוזיקה כל הזמן, ובאופן מדאיג שומע את אותם שירים. כמה תקליטים כבר היו? עכשיו, אמא שלי באה לארץ, היא התחתנה עם אבי שבא לבקר את הוריו. במזרח אירופה, והיא גמרה תיכון, והוא חזר איתה לארץ. הוא בא בתור ילד לארץ, נסע לבקר את ההורים. כשהיה בן 24, הכיר את אמא שלי, והתחתנו שם, ועלו לארץ. עכשיו, כשהיא עלתה לארץ, אחיה, שגדול ממנה ב-13 שנה, ובעצם גידל אותה, כי ההורים שהם התייתמו מההורים בגיל צעיר, נסע לארצות הברית עם אשתו ועם שני ילדים קטנים שהיו להם אז, ובעצם הם נפרדו, והם היו רק שני בודדים במשפחה. והוא מאוד התנגד שהיא תיסע לארץ. והוא היה מוהל וחזן ובקיצור, ודתי, איש מאוד דתי. ואז אמא שלי, הייתי מבקש מאמא שלי שתכתוב לאמריקה, כי ידעתי שמשם אני יכול לשים תקליטים של סינטרה ושל נט קינג קול. והיא הייתה כותבת לו ביידיש ועם השמות שאני הייתי מבקש ממנה,
והוא היה שולח את הילדים שלו לקנות תקליטים, הוא היה שולח מכתבים ביידיש פשוט איומים על איזה מין מה זה שם בארץ הקודש, זה ממש בושה שילד שבן... יוצא מן הכלל. כן, מבקש כאלה דברים שהם צריכים שם ללכת לשברצס, לקנות את זה. תראה, כל מיני... זה באמת, זה היה מדהים. והם שלחו לי, והיו לי המון תקליטים, כי אני, ברגע שהפתח הזה נפתח, אז אני הייתי מבקש והייתי מקבל הרבה תקליטים. ואיפה היינו, ולמה סיפרתי לכם את זה? ההשפעה. על החלוקה של ההשפעות שהיו. זה, על החיים הכפולים למעשה. כן. חיים בחדר וחיים חברתיים. כן, ואני התמצאתי מאוד בכל השירים של שושנה דמארי וירקוני ורביעת איילון וכל מי שהיה פעיל באותה תקופה, שישון ברנוי ו... וזה לא דיבר אליך. ידעתי, לא, היו דברים שדיברו אליי. אני זוכר שנורא אהבתי לי ראש פינה פינתי שם, איך קראו לו, צבי בן יוסף. כמה מהם הם ניסו במודע להיות פרנק סינטרה ישראל. כן, כן, בגלל זה גם אני הבנתי שזה שהגר לארצות הברית, איך קראו לו, שמשון ברנוי. כן. בפירוש, כן, בפירוש היה... תראה, גם ישראל יצחקי עשה ניסיונות מאוד אנגלוסקסיים. זאת אומרת, נפשית התחברת אליהם כי ראית שלא היית בודד באהבה למוזיקה הזאת, או...? לא, מה שקרה זה שאני הייתי שומע אותם, אבל אני הרגשתי שזה לא העניין. זה נראה לי די פתטי כבר בגיל ההתבגרות, חלק מהדברים ששמעתי. דווקא צבי בן יוסף דיבר אל ליבי, אמנם המבצעים שלו היו מבצעי המוזיקה הסלונית, כמו שמשון ברנוי, אבל בשירים שלו היה משהו מקורי, היה משהו אחר. דווקא אותו אני זוכר במיוחד, כל הירידות האלה והמנגינות, היה משהו נורא חזק. בתכונות כבקשתך של שירי הילדים בשבת. אבל למשל כל שירי ה... ביום ראשון, לא לא, ביום שני, לא לא, של יפה ירקוני, כאלה, בובה בובה בובתי, נראו לי מגוחכים. המסיונות ההשפעה לתיבית, כאילו... כן, נראו לי מגוחכים, אני זוכר, שחרחורת, וכל הטנגויים האלה. היה לזה חן, קח את ליבי, נראה לי דבר דווקא מוצלח, כי הייתה בזה אירוניה. אבל הדברים הלא אירוניים די צעמו. ואז גם ראיתי את הדבר הזה של היתרון השפה האנגלית על השפה העברית. זאת אומרת, הרגשתי שכאילו אנחנו לא קיבלנו שפה שאנחנו יכולים לעשות בה את מה שהאמריקאים עושים. ובעצם כשאני חושב לאחור, כאילו עד היום אפילו, המדד שלי של ההצלחה, של חיבור, של מילים ומוזיקה, זה תמיד האמריקאים. זאת אומרת, הדרך שבה הם הצליחו לחבר מילים ומוזיקה, היא כל כך מושלמת וכל כך שלמה, שאני מרגיש רק בשירים מסוימים שלי שהגעתי לזה. זאת אומרת שזה קרוב לחלום הזה שהיה לי בגיל ההתבגרות. תמיד במלחין גם. כן, ומה שבמשך הזמן קבע את מידת ההצלחה היה ההתחברות שלי עם מלחינים. עוד דבר שקבע את מידת ההצלחה זה אם כתבתי את המילים אחרי המנגינה או להפך. יש לנו כאן שלושה דברים. הדבר הראשון, לפני שאני אשכח ונעבור להתחברות למלחינים והאם הלחן לפני או אחרי המילים, ניסית לכתוב לחנים? לא. אבל יש זמרים, יש מלחינים, משהו מתנגן לי בראש כשאני כותב מילים, ויש כאלה שאומרים לי, עכשיו תשיר מה ש... מה שכתבת, אז אני לא פעם עושה את זה. זאת אומרת... אני עושה את זה, והאמת היא שאפילו ישנן מנגינות שיש לי תרומות מאוד קטנות בהן. כמו למשל? לא, לא רוצה אפילו להגיד. אבל יש מלחינים שאומרים לי את השיר, מה... למשל, קובי אושרת, בתור דוגמה, כאילו הזכרנו אותו, הוא... מציק לי באופן בלתי רגיל שאני אקרא לו את השירים, אקרא אותם בקול רם, שהוא לא רק הוא יקרא אותם מהנייר, ושאני אשיר לו אותם. אז אני לא פעם שר לו. התהליך הזה הוא אימפרוביזטורי על המקום, או בכל אופן יש משהו כשאתה כותב... כנראה שיש משהו ואני לא תמיד מודע לו.
יש לי שאלה, אתה מדבר על החיבור של מילים ומוזיקה, ואתה אומר שבאנגלית זה מאוד מושלם. מה עושה את זה מושלם? מאיזה בחינה החיבור? האינטונציה של המילים, המשמעות שהמוזיקה נותנת למילים, איפה זה המושלמות? אני רק יכול לתאר את זה בתור איזה מין חום שמתפשט בגוף, כשאני שומע את זה נכון. זה איזושהי זרימה שנובעת מחריזה מאוד חכמה ומחלוקת משפטים לא תמיד הפשוטה ביותר והקבועה ביותר. זה לא קשור אבל גם לביצוע? כלומר, למוזיקה מוקלטת ממש? כן, זה קשור למוזיקה. זה בעצם ההכרה שלי בדבר הזה נובעת רק משמיעה. בסדר, כי כשאתה מתאר את זה כמו שאתה מתאר, זה נשמע כאילו זה על הנייר מושלם, שבעצם זה מושלם בתקליט כשזמר X, כן. זמר Y אולי לא היה מפיק אצלך את החום הזה, כן. אלא רק הזמר ההוא. בוא נתן לכם דוגמה. אני תמיד טוען ששירים שלא מצליחים לא מגיע להם להצליח. כחוק. כן. אין פנינים אבודות, ככה אני מרגיש, לפעמים קורה. אבל יש המון שירים מוצלחים, מצליחים, שאני, כשאני שומע אותם, אני נהרס. למשל, לתת לכם דוגמה, אהובת הספן של ריטה, זה שיר מאוד מצליח, שכתבו רמי קליינשטיין ויאיר לפיד. וברגע שהיא שרה, יש ניחוח חרה. אני גמרתי עם השיר הזה. זה כמו בפרסומת שאומר היום זיון זוגי. זה פשע נגד האנושות בשבילי. זאת אומרת, זה חוסר רגישות. אז הדבר הזה של מה עושה שיר מושלם, זה באמת ההתחברות, הרגישות שהדברים מתחברים ביחד. וזה קורה כמובן, זה קורה בשירים של אחרים, לא? אולי נעבור רק על העניין הביוגרפי, כי דיברת הרבה על הילדות, אז מתי... אז מה שקרה זה באמת שהתחלתי לכתוב נוסחים עבריים שלי לשירים שמאוד מאוד אהבתי. הדברים הגיעו למצב כל כך מגוחך, וכל כך עבדתי קשה על זה בשנות התיכון שלי, שישנם שירים שהיום מתנגדים ברדיו, שכתבתי אותם אז, ולא כתבתי אותם על נייר, ונתתי אותם להקלטה רק בשנים האחרונות, והם קיבלו שבחים, זה באמת הרגשה אדירה. שני שירים מאוד בולטים, זה אחד זה... העצב אין לו סוף, לאושר יש ויש, שזה שיר מאורפאו נגרו, ופשוט כתבתי אותו כשהסרט יצא, והיה לי את התקליט ביד. הייתי בשביעית או בשמינית, ונתתי את זה לארץ טרופית יפה, כשעשו את הזה, אז אמרתי, הנה, יש לי עוד שיר שכתבתי מזמן. ואחר זה לקורין אלעל, בשפת אמי, שעשיתי לה את כל המופע של שירים צרפתיים, כי גם למדתי צרפתית בתיכון. ואז כשאני הייתי תלמיד תיכון, אז שירים צרפתיים היה להם כוח בארץ, הייתה להם משמעות. אז כתבתי את אי שם בלב, אי שם בלב, ברח מלב לב, שזה שיר של ז'וז' בסס. וזה כתבתי את הנוסח כשהייתי בשמינית. כתבתי את המילים האלה נורא נורא מזמן. זה נקרא, אני חושב, בועד מונקה. כן, ואז היית... אז הדבר... כן. אלה היו הניסיונות הראשונים שלי. אחר כך, אני זוכר טוב מאוד, ומזכירים לי חברים שבמסיבות סוף שנה הייתי כותב חרוזים על מנגינות ידועות, ובצבא עשיתי גם מסכת מוזיקלית שלמה פעם, שפשוט מחקתי את זה מהתודעה והזכירו לי את זה אנשים. זאת אומרת שעשיתי כל מיני עבודות מהסוג הזה של החבר'ה. בצבא לא היית בכלל? בצבא הייתי בהנדסה קרבית. אני קצין חבלה מוצנח. אוי, איך זה? ואז, מה? בעניין על השירה הצרפתית, שאנחנו כבר קיבלנו מכל מיני שיחות לגבי באמת
מיקומה בנוף הישראלי בשנות ה-50. של השירים. של השירים שלדעתי זה נושא די מרכזי שלא כל כך, פה ושם זה צץ, אבל לא כל כך מבליטים. בכל אופן, מבחינה אסתטית, אפשר לדבר על שזה שפה אחרת וכל זה מאוד שונה מהחומר האמריקאי או אנגול-אמריקאי, ובכל אופן היה לך גם איזה פינה, כן. זהו, זאת אומרת שגם זה היה עוד... אתה יודע, אני דיבר, אני לא משמר, אני חושב, עשיתי את הילוך חוזר ואמרתי לה שלפי דעתי היא כותבת בעיקר בזכות שירים צרפתיים, והיא מאוד התכחשה לזה, היא אמרה שזה לא נכון. היא נעלבה אפילו. ואני לא נכון, אני חושב שהיא פשוט סתם מתשקשת. תילה, אני לא מאמין לה. זאת אומרת, אפילו אם היא לא מודעת לעצמה, השירים שלה היו נורא נורא צרפתיים. לפחות השונים, שהייתה עדיין מבחינת פופ. כן, השירים של שנות ה-50 וה-60, וגם כל הסיפור הזה שלה עם השירים כמו העיר באפור, שהיה... לא, אבל העיר באפור זה היה שיר צרפתי. היא כתבה אותו בעצם, היא כתבה מילים לשיר של, איך קראו לו, ששרתי לטסי, ז'ולי? אלם בריאר. אלם בריאר. אז היא כתבה לזה מילים, אם תרצי שיראה לך את העיר באפור, בואי יום. וזה כתוב על פריז, זה מסתכל. כן, לא, זהו, היא כתבה את המילים העבריות לשיר של אלם בריאר, ואחר כך היא נתקה את המילים מהמנגינה, וכתבה לה מנגינה חדשה, והעיר באפור, זאת היא על צרפה, על פריז היא כתבה. כן, כן. אז אפילו לזה היא התכחשה, זאת אומרת, ככה נורא משונה. אבל... זה הולך נגד הדימוי שהיא רוצה... לא, אבל אני זוכר את אנשים כמו ז'ורז' רסאס וז'ילבר בקו קומפניון דה לה שנסון ודיק פיאף, שמאוד דיברו אליי, מאוד, וגם בגלל שלמדתי צרפתית, אני חושב. כן. כל הדבר הזה, גם הרגשתי גם שבצרפתית יש את ה... זה היה אנרגיה מסוג שונה מהשירה האמריקאית, אבל הרגשתי שיש שם גם חיבור נורא חזק, שהמילים יש להם משמעות יותר חזקה אפילו מהמוזיקה. מה שלא יכולתי להגיד את זה לגבי האמריקאים. היום כשאני מסתכל אחורה על שירים של האמריקאים, אני יודע שהם גאוניים, זאת אומרת, השירים של איירה גרשווין, של קול פורטר, של ארווין בלי, הם שירים גאוניים בחריזה שלהם, בתחכום שלהם ובפשטות, זאת אומרת, זה כל כך פשוט על פני השטח וזה כל כך לא פשוט כשאתה בודק את זה שורה לשורה. תדע לך שצ'יק טו צ'יק זה שיר חובה הראשון בקורס למוזיקה פופולרית לניתוח, ואני משווה אותו כי יש שם איזו פרוצדורה מוזיקלית שהיא ממש לקוחה ממוזיקה אומנותית, זאת אומרת... כן, בדיוק, אני חושב שאף פעם... זה קול פורטר? אני חושב שזה היה שיא בהיסטוריה של מוזיקה פופולרית שאף פעם לא הגיעו אליו, אפילו הביטלס לא. הוא היה איליטרט אבל ארווין ברלין, נכון? מוזיקלית הוא היה איליטרט, כן, הוא לא ידע, הוא... נהדר, אבל הוא מכר שיר ראשון כשהוא היה בין 11 או 12. כן, כן, זה פשוט לא יאומן. סתם שירים תשמע, כל ה- I'm dreaming of a white Christmas. כתב שירים מדהימים. אז לגבי... לא, דיברנו על הצרפתים. אז לא, כי אני חושב גם אם בחינת הארץ ואותה תקופה, הצרפת היה בכל אופן קצת יותר אין, היה קשר עם צרפת הפוליטי גם. היה חריג לאהוב את מה שאני אהבתי. אמריקאי, כן, זהו, זה לא... זה היה בהחלט, אבל אני לא יכול להגיד שהמוזיקה הצרפתית לא דיברה אליי, כי היא דיברה אליי מאוד. כי אנחנו חיים היום בתקופה שמדינת ישראל היא עוד כוכב, לפעמים ככה הרגשה בדגלה של ארצות הברית, קשה לחזור ש-30 שנה קודם... אבל זה גם, זו הייתה תקופה קצרה וספציפית, פחות או יותר מ-55 עד 62, 63. עד המלחמה, עד שדגול, אז התחיל טינה או שנאה לצרפתים. וגם יש לזה עוד סיבה, זה השקיעה של המוזיקה הצרפתית. זאת אומרת, זה לא רק העניין הפוליטי, זה שהצרפתים עצמם איבדו את דרכם. יותר אפילו מאיתנו. אני חושב שאנחנו עד היום אפילו, יש לנו יותר אלמנטים של נאמנים לעצמנו במוזיקה שלנו מאשר בצרפתית. יש מעט מאוד מוזיקה צרפתית שאני שומע, שמגיעה לרדיו, שיש לי תחושה של שמירה על הקו הצרפתי תוך כדי אימוץ נוסחים מבחוץ. כי זה מה שאנחנו עושים.
בארץ, באופן מאוד ברור. אבל זה טוב. זאת אומרת, אפילו עם מה? סתם, זה סתם הערת אגב, לתחושתי, הצרפתים מאוד השפיעו על התנועה של הסינגל סונגרייטרס האמריקאים, שכאילו בתוך הרוק אנד רול. נכון. אבל מאוד הושפעו באיזשהו מקום מהשנסונירים הצרפתים. נכון, זה מאוד נכון. אגב, ואחדים מהשירים הכי מוצלחים בארצות הברית, אנשים כבר לא מודעים לצרפתיות שלהם במקור. אני כבר לא מדבר על שיר כמו Oh My Man, I Love Him So, You'll Never Know, שזה שיר צרפתי, מנון. שהוא שיר של פאני ברייס, שהוא היה המנון של, של כאילו של האהבה הפגועה של שנות ה-20. אבל יש שיר שבעיניי הוא הדוגמה הכי טובה להתחברות אמריקאית צרפתית, זה שיר של בקובד דלנואה, אני חושב, במקור, ז'טאפרטיין זה נקרא, וזה באנגלית זה I bless the day I met you, da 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 da, now and forever let it be me, let it be me זה נקרא. עכשיו לשיר הזה יש מאות ביצועים בארצות הברית, מאלוויס עד Everly Brothers, וזה שיר קאנטרי כזה, וזה שיר אשכרה שיר צרפתי. ועוד דוגמה של כאלה זה היה למר, שהיה הצלחה גדולה עם Somewhere Over the Sea של בובי דרינג. והייתה תקופה מאוד Autumn Leaves כמובן. טוב, Autumn Leaves זה כבר שיר עולמי. כן, אבל הייתה לו השפעה מאוד. עד כמה שאני זוכרת מה הוא? במאמר שקראתי, כן. הוא נלקח מ... כמחבר, הוא ממוצא... קוסמה. קוסמה, הוא... קוסמה לקח את זה ממישהו. במאמר של זק זה נוסתר. אבל הוא חתום כמחבר. כן, יכול להיות. כן, כן. מאמר שקראתי זה... בדברים האלה זה באמת, הנסתר הוא יותר... הוא רב מן הגלוי, באמת, זה... זה תחום, זה משהו במוח, שאני לא ברור למה משהו עושה משהו למישהו, אבל... אל תגיד את זה לטלילה עכשיו. אז מתי הגעת לאיזושהי תודעה ציבורית של תקליטים, מצד פזמונים, של אני יודע מה? אני נסעתי ללמוד בארצות הברית ב-62-3. ולמדתי ב-NYU, וכשלמדתי בארצות הברית הכרתי את אשתי שהיא למדה אצל לי סטרסברג ועבדה במועדון ישראלי סברה של ליאור פולט שהיה בעצמו זמר שהיה בא הרבה לארץ ו... כבר אז היה מועדון ישראלי כן כן, סברה היה, כן, אפילו... אז היה את הקטע של האותנטיות. היה נורא נחמד, היה מקום באמת יוצא מן הכלל, והיו באים לשם. תאר לעצמך, אני הייתי קופאי שם, זאת אומרת, אשתי סדרה לי עבודה, כשלמדתי, ואני הייתי מצטלם שם לילה אחד עם לייזה מינלי, עם שרל אזנבור, עם עד סליבן, כל לילה באו לשם כוכבים נורא גדולים, והיו מוחאים כפיים בהיסטריה לאשתי ולאנשים אחרים שהם היו אנשים לא מוכרים בכלל. בארץ אפילו. אני לא מדבר על זה שמדי פעם היה נניח אריק לוי או שושנה דמרי או יפה ירקוני, אז כן היו שמות שהכירו. ואז אשתי רצתה נורא לשיר, אמרה שלפי דעתה יכול להיות רעיון טוב מאוד לשיר שירים שהאמריקאים מכירים בעברית. זאת אומרת לקחת שירים אמריקאים ולשיר אותם בעברית. וזה היא אמרה לי ואמרתי לה תראי זה אני עשיתי כל החיים, אז אני אעשה לך אחד שניים. ככה זה התחיל. ועשיתי לה שניים שלושה שירים למועדון, ותוך כמה שבועות כבר איזה חמישה זמרים ישראלים שהגיעו, שאלו מי כתב לך את זה. וככה התגלגלתי אל רן אלירן. ואחרי שאופרה הקליטה בארצות הברית כמה שירים שכתבתי עם הפסנתרן של המועדון, שהוא יהודי שאף פעם לא הגיע לארץ. איזה שירים זה היו? שירים בעברית, אבל כאלה אמריקאים ב... אלירן היה בארצות הברית. כן. אני דווקא הכרתי, ראיתי את השם שלו פעם ראשונה, כי הוא הוציא אחד התקליטים המוקדמים ביותר בלדינו. זה מעניין. זאת אומרת, הגרסה פה
פופולרית של שירים. אני עד היום לא יודע מאיפה הוא הגריל אותה. אני חושב שזה מהספר הראשון של יצחק לוי, שיצא ב-50 ו... יכול להיות שהוא עשה הקלטות ברדיו, וככה זה התגלגל לתקליט. אבל התקליט יצא באמריקה, לא בישראל, זה מעניין. וכמעט ולא היה מוכר בישראל. מה זה, תקליטי תקווה? תקווה ריקורד? אתה יודע מה, אני צריך לבדוק את זה. אשתי הקליטה שם אצל אחד, שאני לא זוכר כבר את שמו, אבל זה היה תקווה ריקורד, הוא כבר נפטר. שירים של עמיתי נאמן, קיטין עם, וכל מיני כאלה, ריקודי עם כאלה, כל מיני תקליטים מושונים כאלה. חברת תקליטים יהודית בארצות הברית, שהוציאה מוזיקה ישראלית. כן. ואז חזרנו לארץ ב-66, ואשתי הופיעה, תמיד זה דרך אשתי, היא הופיעה בהצגה בתיאטרון זווית, קראו לזה, הדיבוק מלווה שענן, ושיחק שם שלמה ניצן, שגם הוא היה אז בתחילת דרכו. ויום אחד היינו בצוותא, והוא ידע שאני כותב שירים, כמעט לאופרה, הוא ידע, והוא הכיר לי את נורית הירש. הוא אמר, הנה, היא כתבה אז רק את פרח עלילך, אני חושב. שזה מילים של... של אורי אסף. של אורי אסף. והוא אמר לי, הנה, תכירו, והראו, נורית, ותכתבו ביחד, ותוך שבוע כתבנו ביחד. והשיר הראשון, רני לירן הקליט. זה היה השיר שנקרא, הבתים שנגמרו ליד הים. זה היה ליד גדול בשבילה. כן, היה ממש הצלחה גדולה, רק הוא עם גיטרה ושריקה. זה פשוט לא יאמין ששיר כל כך אני, בפרודוקציה שלו, הצליח. באיזה שנה זה היה? זה היה ב-66 או 67. זה הייתה אחת החזרות שלו, הניסיון שלו לחזור לרדה. זה מופיע על התקליט שלו שנקרא 1967 או 8 אפילו. כי זה לא בהכרח הופיע, זה היה שלגר על סרט בהתחלה. זה שיר שנכתב לסרט? לא, לא, זה היה על טייפ. זה היה על טייפ. על ויל טו ריל, כן. גם לא היו עושים אז LPs מסודרים. כן, בדיוק. אחר כך היו אוספים את השירים. אז נדמה לי שזה יצא לאור על גבי תקליט פעם ראשונה ב-68 אולי. בכל אופן, זאת הייתה ההתחלה. ואז כתבתי עם נורית... הייתם ממש מזוהים כמנצמת כזה, כמה שנים טובות. כן, באנרגיה בלתי רגילה ממש, התלהבות אדירה, כתבנו המון שירים, והם מאוד מאוד הצליחו, הייתה לזה הצלחה, היה איזה מין אופטימיות כזאת. לא רק שירים שמחים אגב, כי כאילו דווקא שירים כמו הבית ליד המסילה, או בן יפה נולד, הם דווקא שירים עצובים, והם שירים של... עוד היו אבל גם שנות האימפריה, זאת אומרת... השנים של האימפריה הישראלית. 67-73, כן. כן. אבל לא חטאתי בזה. לא, רשימו אותך בחטאים. לא, אני מתכוון. אני רק אומר שפעלת בתוך הגירה הציבורית מסוימת. נכון, לא, אבל אני מתכוון, אתה יודע... אופורית. למה אני מתכוון שאני אומר לא חטאתי בזה? הייתה לי רתיעה מלכתוב ללהקות צבאיות. למרות שהיו לי הרבה פניות, אבל זה שולף כזוהר, זה כן להקה צבאית, נכון? בן יפה נולד, כן. אבל תראה איזה שיר כתבתי ללהקה צבאית. מה כתבתי להם? כתבתי להם את אחי הצעיר יהודה ללהקת השריון, אחי נהרג ב-68, וכתבתי את בן יפה נולד ואת הבית ליד המסילה. כתבתי בעצם שירי זיכרון ללהקות צבאיות. ואני זוכר שנורית אמרה לי, בוא נעשה אחד כזה, רוזנבלום תרלב, כי הם היו כותבים את כל ה... את כל השירים של הזה, והיא כתבה הרבה שירים. היינו פה, היינו שם, היינו כל מיני להיטים כאלה קצביים לנורית, בלהקות צבאיות. איך זה היה? נערה היא פרח? תחים בקנה היא כתבה? לא, זה כתב דודו ברק ואפי נצר, לפי דעתי. כן, כן. אבל היא כתבה את... איך כזה? המנגין... אהבה היא שדה, אהבה היא זר קוצים, אהבה היא פרח, כל מיני כאלה שירים שאני לא כתבתי איתה. ואז מכל השירים שכתבתי, כתבתי אחד כזה, והוא הפך ללהיט מפלצתי, שהוא אחד מהשירים שנורא מביכים אותי היום. אין הרבה שירים שאני מרגיש לא נוח איתם. יש כאלה שחושבים, הבני בי הזה, אני גאה נורא בהבני בי, אבל שיר כמו, למשל זה רק בישראל היה, זה היה שנגר היסטרי ממש. מחל היה. כן, ואני דווקא שם הרגשתי לא טוב מהרגע הראשון. דרך השיר הזה אפילו היה שלגר במקום שאני נולדתי, כי אני עליתי לארץ ב-71. כן. ו...
והשיר כבר היה ידוע בעברית, באורוגוואי. כי עשו לו תרגומים, אני חושב שעשינו בקהילות שלנו תרגומים. אנחנו פשוט בתנועת הנוער, רק חיכינו, היה לנו סוכנים בישראל לקבל שני דברים, את פסטיבלי הזמר, ממש שבוע אחרי שזה יצא, ואת כל תקליט של להקה צבאית. זה מסורת ציונית ארוכה, מתחילת המאה, עם השירונים שהיו... בישראל לא כל כך מודעים לאימפקט שייך לזה, ורק בישראל, ואני ידעתי את המילים בעל פה, אני אפילו לא ידעתי מי כתב את זה בכלל, תודה לך, לא עניין אותנו. ואז התחלתי עם נורית לכתוב. האמת היא כזאת, עם נורית כתבתי הרבה מאוד שירים, יצאנו אפילו ספר, תוך שנתיים היה ספר, 50 להיטים, הוצאת מעריב הוציאה. אגב, זה נעלם מהשוק, זאת אומרת לי, אמא שלי נפטרה, אז מצאתי עותק בבית אצלה של זה, אז יש לי. וזו הייתה תקופה מאוד מאוד טובה, אבל אני לא באתי על סיפוקי. כי אחרי ההתלהבות של הלכתוב ושל הזה, היה חסר לי את העניין הזה המורכב האמריקאי ש... וזה כל כך מצחיק שאני אומר המורכב האמריקאי, כי האמריקאי כל כך נחשד תמיד בשטוח ולא... וזה, אני זוכר את היום הזה שהכרתי את מתי כספי, שדפק בדלת של נורית הירש, שהיה חייל בלהקת פיקוד דרום. אני הייתי אצל נורית בבית ועבדנו ביחד, והוא דפק בדלת, הוא היה במלון חיים, קראו לזה שם, בשלמה המלך. והוא אמר, הוא בא לנורית הירש להשמיע לה מנגינות, זאת אומרת, כאילו, ניסה... והוא השמיע 2-3 מנגינות, ואני פשוט... הרגשתי פתאום את, את הדבר הזה של שהיה לי בגיל ההתבגרות, שאני מוכרח לכתוב מילים למנגינות האלה. ובאמת איתו ההתחברות שלי הייתה ההתחברות החזקה ביותר. הכי פחות נוהלו מסעים ומתנים לגבי שירים. הוא אף פעם, הוא יכול היה להגיד אני חושב שזה על זה או על זה, או הוא יכול היה לתרום מילה כשהוא שר, כאלה יש לו חוש הומור כזה, משונה מילולי. למה כוונה משא ומתן? לא היו משאים ומתנים לגבי השיר, לגבי הנוסח הסופי. כן, לגבי הנוסח הסופי שלו. טוב, מישהי כתבה עליו פעם ברשעות שהוא יכול להלחין את מדריך הטלפון. כן. לא, זה אמרו על שלמה ארצי. לא, זה אמרו עליו. גם על זה. עדה בושס כתבה את זה. כן, אבל... היום היא לא הייתה מזה לכתוב את זה, אלא... זאת אומרת, בעיניי הוא הדבר הכי גאוני שקרה למוזיקה בארץ. זאת אומרת, זה מאוד לא אובייקטיבי מה שאני אומר, אבל אני חושב שהוא המלחין הכי מיוחד, הכי ייחודי, הכי מורכב, הכי פשוט על פני השטח, כל כך מורכב מלמטה, הכי פחות מושפע באופן ישיר והכי פחות חוטא בחקיינות. כלומר, אתה מייחס לו גם ייחודיות לא רק במובן האומנותי, אלא גם במובן המקומי-ישראלי. כן, מאוד. זאת אומרת, שפה מקומית. הוא, יש לו את הדבר הזה, כמו שאני מרגיש שאני שואב את הדימויים שלי לא פעם משירים אמריקאים, אפילו לא שאני מודע לזה, זאת אומרת, כי זה לא שירים שאני כבר כמעט אפילו שומע. אני שומע את החומרים שמגיעים היום, ואין לי כבר זמן, כמו בילדות, לשבת ולשמוע את כל חמשת התקליטים של מרלך איזג'רן, שר הגרשווי, אבל זה כבר בתוך הדם שלי. אז למשל אצלו, אני מרגיש שההשפעות זה כאילו בכיוון שלי. זאת אומרת, למשל, הוא נורא מושפע ממוזיקה של עמים, הוא נורא מושפע מסטיבי וונדר, הוא נורא מושפע ממוזיקה ברזילאית. עכשיו, הוא לא מושפע מהמלודיה, הוא ממוזיקה ברזילאית, הוא מושפע מהמקצבים. עכשיו, הוא כותב שיר, כתבנו שיר כמו שיר עם נקי, שביל באמצע, שביל בצד. זה שיר שיש בו מקצב צפון ברזילאי, והוא שיר נורא ישראלי, כי המנגינה שהוא כותב היא, לא, היא מנגינה מפה, היא מנגינה שלו. מה שמציק לו את הדמיון זה התבנית הקצבית של דברים שהם לא מפה. מה ישראלי בשיר הזה? לא יודע, זה לא שיר ישראלי, המילים תורמות לזה גם. כן. אבל אתן לך דוגמה, את יודעת מה, איך בעל כורחי כתבתי שיר, שיר בדואי. איך זה הולך המנגינה? של מתי? שיר בדואי זה נקרא. אה, אין לך מנגינה.
נו, כוכב נופל, מינוס אבן. יעקב, ישמעאל. עכשיו, השיר הזה הוא כתב מנגינה לתוכנית ארץ טרופית, אני גם משגעת משהו. אני שומע את הקצב הצפון ברזילאי הזה, והמנגינה, אני שומע בדואים. אתה שומע דווקא כזה, יש בזה משהו דווקא. החיבור הוא כל כך חזק, וזה חיבורים מהסוג שאמרתי, מצאתי את האחות, את הנשמה האחות שלי, זאת אומרת, זה בול מה שהרגשתי אני לגבי מילים, לגבי התחברות עם מוזיקה. ואז כמובן, תראה, הייתה לי בעיה להיפרד מנורית הירש בצורה נחמדה, כי אני אדם שלא רב כל כך, וכאילו אני נקלע למצבים שאני חייב להסביר את עצמי, והייתה הרבה מרירות, שמרנו על קשר, כתבנו שירים גם בשלבים יותר מאוחרים בחיים. אחרי הכל כתבתי איתה ב-78 את הבני בי, וכתבתי איתה את ללכת שבי אחרייך, שזה היה בעקבות מלחמת יום כיפור, וזה כבר היה אחרי שכתבנו באופן כל כך, זה היה בעצם קו התפר, כשהתחלתי לכתוב עם מתי. למה אתה מדבר על פרידה? למה היה צריך לעשות מין חתך כזה? קודם התחברת איתה נורא טוב. נורא טוב. מה הביא להתחברות הטובה הזאת, ולמה הרגשת פתאום שזה לא התחברות טובה? משום שהדבר שהיה עם נורית הירש, שהיה לו הדבר, הוא הדבר החזק ביותר, זה היה הקטע של הגילוי העצמי. זאת אומרת, שאתה כותב שירים, זאת אומרת, השמחה הזאת של לכתוב, והמלודיות האלה החיוביות, זה הלך טוב, אני לא יודע, זה היה משהו שנורא רציתי לעשות. למה לא המשך? כי זה מיציתי את עצמי. אבל זה דבר שהוא אופייני לי. זאת אומרת, אני, בכל דבר שאני עושה, אני בורח ממנו בדרך כלל שעה לפני שאומרים לי ללכת. זאת אומרת, אני כאילו צופה את המצב הזה, ואני מסתלק. אבל זה בכל דבר, אני גם בכתיבה עם אנשים וגם בטלוויזיה וברדיו, זאת אומרת, אני עזבתי תוכניות כמו עד פה, ומסך גדול, מסך קטן, ומסך אישי. אני החלטתי שאני לא רוצה יותר. ועכשיו אני יודע שאילו חוזר זה בשנה האחרונה, כי יש גבול. בטח. אז עכשיו, אני חכיות, לא עשינו כלום. יש נושא אחד שנגעת די מההתחלה, ועכשיו שדיברנו גם על נורית הירש וגם על מתי, אפשר לחזור כרגע כי יש לזה בסיס. לחן לפני, לחן אחרי, מילים לפני, מילים אחרי. מה? זאת אומרת, אני מניח שעשית, התנסית בשני המצבים, כשהמצב שאתה קודם כותב ואחר כך מלחינים זה המצב הטבעי, והשני הוא... עם נורית ברוב המקרים המילים קדמו למנגינה. אימדתי ברוב המקרים המנגינה קדמה למילים. רוב השירים ביניהם הידועים ביותר שכתבנו ביחד הם שירים שהמנגינה קדמה למילים. שקשורים כמו ברית עולם, מילדותי השנייה. אז איך אתה... זה כי זה מחזיר אותי לטכניקה של הילדות. זאת אומרת, אתה מפעיל את הטכניקה שלמעשה כבר פיתחת. כן, אתה יודע, תרגמתי המון מחזות מוזיקליים ומחזות לא מוזיקליים. וכאילו, עלובי החיים היה צריך להיות הדבר הכי קשה שעשיתי. וזה היה הדבר הכי קל בשבילי. כי הפעלתי את הטכניקה של הילדות, שמעתי את זה אין ספור פעמים, והמילים הגיעו, רצו, והגיעו בסטייל שהם היו מגיעות כשהייתי ילד. זאת אומרת, השיר Bring Him Home, ששר ז'אן ולז'אן מתפלל לשלומו של מריוס, אז Bring Him Home זה בשלום.
בעברית, זאת אומרת, וזה גם מתחווה, זה העברית עם האנגלית, או הוא מתחיל ב-God on high, שזה אלוהי בעברית, זאת אומרת, ההי של אלוהי הוא גם הגבוה, וזה דברים שלא ישבתי לשבור את הראש, זה כבר דברים שישנם, וזה היה בשבילי הטריפ הכי מרתק לתרגם את המזרעים. כן, זה זרק אותי לילדות. עכשיו, במנגינות של מתי יש את הקסם הזה שזורק אותי, לא רק במנגינות שלו דרך אגב. איתו זה קרה לי באופן החזק ביותר ובמספר הפעמים הרב ביותר. אבל זה קרה לי עם המון אנשים אחרים. זה קרה לי עם אריאל זילבר, אני כתבתי גם את אגדה יפנית על גבי מנגינה, וגם את תן לי כוח על גבי מנגינה. עכשיו, ראש, יש לי שאלה, זאת אומרת, מכל מה שאתה אומר, יש כאילו שני דברים שקשורים אחד לשני, שזה כאילו שני נקודות טיפה שונות. אחת, וזה קשור לאיזשהו פער של דימוי רומנטי, של אומנות כמשהו יצירתי ומחויבות לאיזושהי אמת פנימית, ולעומת משהו שיותר קראפטמנשיפ. אז יש אצלך את ההתפרסות על ז'אנרים, אתה כותב כמעט לכל ז'אנר, מי שיש לו, למשל, מי שכותב לרוק אנד רול, לא יהיה מוכן לעשות בדרך כלל. אני רואה את זה אחרת. רק רגע, זה אחד. ושני, קשור לזה העניין של כתיבת מילים. האם אתה כותב מילים מתוך שיש לך איזושהי בהירה של משהו שאתה רוצה לומר לעולם, או שזה מין, אתה יודע, קצת משחק? אז ככה. קודם כל, אני מאוד גאה בזה שאני מצליח לכתוב גם להצגות, לתרגם למחזות מוזיקליים, גם להשתתף בקדם אירוויזיון, גם לכתוב לרוק אנד רול ולשבור המון כאילו דעות קדומות. כי בארץ, אצלנו בעיקר, סובלים מאוד מהעניין הזה. זאת אומרת, אנשים, כל הדבר הזה של אנשים שהיו משתתפים בכל מיני תחרויות, וברגע שהם הצליחו קצת, אז הם בעטו והשמיצו את הגוף שבעצם נתן להם את ההזדמנות הראשונות שלהם. בעיניי זה בגידה מהסוג המכוער ביותר, משום שמוזיקה זאת מוזיקה, והעניין, המודעות הזאת לכיף שיש במוזיקה, והמודעות לזה שכתיבת מילים ומוזיקה זה כאילו צורת ההבעה האינטימית ביותר שאני יכול לעלות על דעתי בשביל עצמי, היא מרתקת אותי. ואני לא מוכן לסגור את עצמי בשביל האימג' של מגדל השן, באיזה מין, כי זה, אני מרגיש בגידה בעצמי, כי זה לא אני. אני אוהב לכתוב שירים שיש בהם את את ההברקה הטכנית. זה אתגר בשבילי, אני הרצתי איזה בשירים של קול פורטר מילדות, זאת אומרת, זה נראה לי הדבר, זה כמו שמפניה, זאת אומרת, זה היה משהו שנורא מלהיב. אני מאוד אוהב את זה. ומצד שני, בעצם, כשאתה מסתכל על מכלול השירים שלי, אז כתבתי יותר שירים אישיים, אני חושב, מכל פזמונה ישראלי בן דורי. זאת אומרת, ואני אומר את זה ככה בהכנעה, זאת אומרת, אני לא, זה לא משוויץ בזה, כי זה לא דבר שהייתי מודע לו. כשהייתי פעם ראשונה על במה, זה היה ב-1981, בהצגה שנקראה ימי בנימינה. ופעם ראשונה בחיים ישבתי על במה עם שלושה זמרים, והם שרו שירים מאוד ידועים שלי, ואני דיברתי על השירים ועל זה. ואנשים, פשוט התגובה הייתה כל כך חזקה, כי זה שירים, אני עצמי לא קלטתי עד כמה כתבתי עליי, על הוריי, על אחי, על בנימינה, על הילדות שלי, על החלומות שלי, שירי אהבה. זאת אומרת, לא הייתי מודע עד כמה אני נמצא בתוך כל השירים האלה, כי אף פעם לא הייתי מחובר לזמר אחד. אתה יודע, זאת אומרת, תמיד הייתי מפוזר, משום שכמי שכותב מילים, אני לא, ושלא מוכן לחיות עם הבן אדם שהוא כותב איתו, או שמי ששר את שיריו, בקומונה, כמו שזה היה נהוג במערכות כפולות כשהתחלתי לכתוב. אני אדם מאוד פרטי, אני רוצה לחיות בחיק המשפחה שלי, ואני מוכן לכתוב עם אנשים אחרים. זה היה המחיר של להיות חלק מאיזושהי ברנג'ה, למשל, בשנות ה-60, גם בארץ. כן. יכול להיות שיש אנשים שראו בי ונורית הירש ברנג'ה, אבל לא היינו ברנג'ה.
היו ברנץ', היו כאלה, היו קבוצות כמו של אריק איינשטיין ושלום חנוך למשל. אני לא הייתי אף פעם שייך לזה. היו עוד קבוצות חוץ מזה? אני חושב שהיו עוד, הייתה קבוצה של הלהקות הצבאיות, זה הייתה קבוצת יוצרים מאוד דומיננטית שלא נתנה ככה לאנשים להיכנס בקלות לתוכה. ואני אף פעם לא הייתי שייך לקבוצה. כי תמיד הרגשתי שכתיבת שירים, אפילו אם היו התקבלו כשירים לאומיים וכהמנונים וכשירי משחק וכשירי התחכמות או כיף או מה שתרצו, תמיד הרגשתי שזה שיר נורא אישי. הבני בי בשבילי זה שיר נורא אינטימי. זאת אומרת, הרעיון לכתוב שיר שמבוסס על שפת הבית הוא נובע מתסביכי הילדות שלי, שרק בצורה כזאת הייתי מסוגל להגיד לאנשים מה אני באמת מרגיש כשהייתי ילד. כך שאני נורא שמח שזכיתי להגיע למצב שאני מצפצף על תגובות מהסוג הזה, ושהתגובות האלה הולכות ומתמעטות. זאת אומרת, אנשים היום... אבל בכל אופן יש לך את הרתיעה להוציא את השירים כפואטרי. כן. ואתה כן. עומד על כך ש... כן, אני מאמין ש... שבחיבור שלהם במוזיקה הם במיטבם. כן. ולזה הם גם נועדו. אבל... כאילו, יעני הסכיזופרניה הזאת בין טכניקה נניח וכיפיות לבין שירים אישיים, אני לא מרגיש שום בעיה עם זה באופן אישי, להפך, אני מאוד... זאת צורת הביטוי, תראה, אני עוסק בהמון דברים וזה הדבר שהוא הכי בנפשי, והוא הכי בנפשי גם כשאני... אתה יודע, גם כשאני כותב שיר לפסטיבל הילדים, אפילו לפסטיבלי הילדים בעצם יצא פתאום מכלול של השירים הכי אישיים שלי גם. על הילדים שלך. כן, זה פשוט לא יאמן. זאת אומרת, אתה יודע, אחותי הקטנה, קוראים לה ליבי, בואי גלי, בואי גלילי, מירה אייד בני, על הכלבה שהולכת לאיבוד, זה הכל דברים מהחיים, זה לא... עכשיו, תמיד אני הייתי אומר לעצמי שאני לא כותב על עצמי. כאילו התחושה כלפי חוץ הייתה שמה פתאום, זה לא עליי. ואתה מבט לאחור, אני רואה איך כל הדברים שעשיתי הם באו כל כך ממני. כי בעצם העבודה הראשונה שלי לתיאטרון, של תרגום מחזמר היה שיער. ב-1969 פנו אליי וב-70 גמרתי לעשות את זה. ומחזמר כמו שיער, שהוא מחזמר אנטי-מלחמתי, כתבתי, תרגמתי אותו שנה אחרי שהכי נפל. אני זוכר את כל הדבר הזה של ההתחברות, למה בהיסטוריה, מחזמר שהוא קורא על היסטוריה האמריקאית, יש לו תהודה אצלנו, זאת אומרת, התהודה הזאת של אחרי מלחמת ששת הימים, נראתה לי האנטי... הניצחון הזה, המחזה היה אנטי-אופורי. אני חושב שבישראל לשיער הקונוטציה הפוליטית הייתה יותר ממשית מאשר בניו יורק. בדיוק, זה היה. ואותי זה נורא זרק שאני מתרגם מחזמר אמריקאי, ואני מרגיש שהרלוונס שלו, הרלוונטיות שלו, היא נורא נכונה לישראל. ושנה אחרי שהכי נהרג במלחמה. ואם זה לא מספיק, אז שאני כותב שם את השירים האלה של הכאב ושל האובדן, זה אני הרגשתי שאני נותן מעצמי, לא מהתרגום. ועוד 20 שנה אחרי זה מתברר לי שבעצם את העבודה הראשונה שלי בתיאטרון, את זאת, קיבלתי בזכות אחי, ואני לא ידעתי את זה. אחי המת. זאת אומרת, אחד מהשירים הראשונים שכתבתי היה שיר שנקרא מות הפרפר, שהוא היה שיר של מישה סגל, היה השיר הראשון שלו, וחווה אלברשטיין הקליטה אותו, אולי אתם זוכרים את זה, זה הלך, בתוך עלי הפרח, לבן חיוור כקרח, נולד פרפר מבשירה, שהוא היה שלוגר, זה היה שיר מאוד ידוע בשעתו, ואחי שמע אותו בצבא, בסיני, והוא שלח לי מכתב, כמה שהשיר הזה יפה, זה אחד מהשירים הראשונים שלי שהתפרסמו, ושהוא חושב שזה הכיוון, הלירי הזה שאני צריך להמשיך לכתוב בו. וחודשיים שלושה אחרי שכתב את המכתב הוא נהרג. ואז כתבתי את אחי הצעיר יהודה. ובעלי הזכויות של שיער באו לארץ, הם הכירו את ג'ק קטמור, הם היו אמריקאים ואנגלים וצרפתים, שהיה במאי קולנוע ישראלי.
ואת אשתו אז, עילית ישורון, והם שאלו אותם, הם לא רצו מישהו ממוסד, יכול לפנות לחיים חפר, הם דווקא רצו גם לעשות את זה באולם מחוץ לעיר, גם שיהיו שחקנים חובבים, וגם רצו תרגום לא של מישהו מהממסד, שזה נשמע מצחיק היום להגיד את זה. ואז הם שאלו אותם, ואמרה עילית ישורון, וסיפרה לי את זה רק לפני 4 שנים, זה קרה לפני 25 שנה, היא סיפרה לי שהיא אמרה להם שיש ברדיו שיר שנקרא אחי הצעיר יהודה, היא לא הכירה אותי, ולפי דעתה מי שכתב את השיר הזה צריך לתרגם את שיער. ככה הם הגיעו, ככה הם הגיעו אליי. אני לא חקרתי בנסתר, לא ידעתי למה, כתבתי פזמונים, אז חשבתי, אוקיי, מה הם הגיעו אליי, נורא שמחתי. אז לגלות אחרי כל כך הרבה שנים שגם הרגשתי שאני משקיע את אחי בתוך התרגום של המחזמר, וגם לגלות שבגללו בעצם קיבלתי את העבודה הראשונה בתיאטרון, שבסופו של דבר הפכה למקור הפרנסה העיקרי של חיי. זאת אומרת, תרגום. כן, אני חי בעיקר מעבודות לתיאטרון. אז זה די מדהים. מתי? הוביל, התוצאה אחת של שיער הייתה שני תפוחים גם, נכון? נכון. שני תפוחים אגב, זה סיפור מצוין. כי צביקה פיק, הוא היה אחד מהכוכבים שם, והוא אמר לי שהוא רוצה להקליט שיר ויש לו מנגינה, והוא השמיע לי מנגינה פשוט נורא, נורא יפה בעיניי. וכתבתי מילים, וזה היה עוד בזמנים שלא ידעתי שצריך לבוא לשמור על כל דבר. וגם לא הייתי בעמדה שאני יכולתי לשמור, זאת אומרת שהיו מקשיבים לי. ובאתי לאולפן ושמעתי עיבוד בלתי צפוי לחלוטין של השיר, שנשמע לי כמו פרודיה, והייתי ממש מזועזע. אבל זה הפך לשלאגר נורא גדול בשבילו, ועד היום אני מנסה לשכנע אותו, ואם הוא לא יעשה את זה, אז אני אעשה את זה, אני אשיר את זה. כי זה צריך להיות... זה לא כלול בוספר להיטים שלו, שיצא עכשיו. בגלל בעיות זכויות עם אחים אזולאי וכל מיני כאלה. זה בעצם המנגינה שהוא נשמיע לי אותה, היא הייתה שני תפוחים, שני אדומים נפלו על דשא, התגלגלו, התקרבלו בתוך העשר, הם נמנמו, הם זמזמו, וטוב להם כל כך. מתפוחים, מה כבר אפשר לדרוש בעצם? זה היה שיר, נורא כזה. עכשיו הוא התקבל כשיר פרחי לחלוטין, כזה. טוב, זה היה סימן הקריירה, זה יושב מעל הקריירה שלו לכל אורך הדרך. הפער הזה בין מה שהלחנים שלו על הנייר לבין איך שהוא מבצע אותם. זה מין סטיגמה כזו על כל הקריירה שלו באיזשהו מקום. לא, כתוב מנגינות מצינות, המנגינה של שני תפוחים הייתה יפהפייה בין... היום אני כבר מתקשה להבדיל בין ה... איך הקלט? אתה נתת במקרה מספר של כאן, שהתקשרו איתך? תמשיכו. מהשואה? 27. הייתו נוסע לשואה. מה? אולי באמת ככה, בדרך אגב, אם נגענו בזה, מהצד שלך כאיש תקשורת ופרשן, או לפחות מחבר, אני נגיד כדוגמה צריך לפיק. כאילו, איך אתה מסביר אותו מבחינה הזו? את החוסר יכולת, ההצלחה שלו, להתמסד לחלוטין, את הסטיגמה הזו שרובצת עליו, של הפרח, הוולגרי, הפרודיה של הרוקנרול. למרות שאני יודע שהיום דווקא יש לו הצלחה, זאת אומרת, צעירים אוהבים אותו. כן, אבל זה גם מפוזה פוסט-מודרנית כזאת של לאהוב את מה שאוהבים. כמו שאוהבים היום, אוהבי מוזיקה כזאת, כמו כל האוספים האלה של מסיבת תקליטים עברית. כן, כן. אתה יודע, למשל, אני כתבתי את לעולם בעקבות השמש, את השיר שהוא כאילו המוטו של כל הדבר הזה, אותי זה נורא זורק. עכשיו, הבן שלי הוא עכשיו הקטן, הוא גמר צבא. עכשיו, והוא, אני כל פעם מבקש ממני תקליטים, אני מביא לו. והוא אמר, תביא לי את האוסף הזה, ואני הבאתי לו גם את האוסף הזה. ויום אחד הוא חוזר הביתה ואומר לי, תגיד, אבא, אתה כתבת את לעולם בעקבות השמש. שרי. כן, הוא אומר, אמרתי לו, כן, הוא אומר, תשמע, זה פיצוץ. הסתכלתי עליו, הוא שומע רדיוהד, הוא שומע כל מיני דברים אחרים לחלוטין. זה חלק מהקלט שאוהבים גם את הסרטי בורקס פתאום. זאת אומרת, לא בגלל איכות קולנועית, אלא במין הפוך על הפוך. אז זה זרק אותי לחלוטין.
הדבר הזה. אז הנה, אגב, זה שיר שכתב מוקדם אירוויזיון, לעולם בכבוד השמש. יש שם עוד אחד, באמור שלום, ששוגעת מנטה מסטיק, שכתבתי יחד עם מתי. לא רואה, מתי, למה אני אוהב אותו כל כך? כי למתי אין תסביכים. אין לו את הבעיה מה יגידו שהוא כתב להקדם אירוויזיון. אף פעם לא. אני זוכר שהשמעתי לו את הלוואי שכתבתי עם בועז שרבי, שקיבלנו נקודה אחת, זה היה המקום האחרון בהקדם. והיינו במטבח אצלי בבית, וזה היה שבוע לפני התחרות, והיה לי על קסטה את ההקלטה של השיר. והשמעתי לו את השיר ושאלתי אותו, מה דעתך? אז הוא אומר לי, תסתכל, והראה לי, כל השערות עמדו לו ככה, שתי הידיים. והוא אמר, זה בכלל לא חשוב מה יקרה עם השיר הזה בתחרות, אין לזה משמעות. אז אתה רואה, הוא ידע גם להגיד... על מנחין אחר גם. מה? על מישהו אחר. כן, או אצלו, כן, כשהוא... האהבות שלו הן תמיד מאוד, מאוד מנומקות, ותמיד הם גם יש להם בסיס, זה לא סתם. יש לו דברים, ההבנה שלו של מוזיקה והטעם שלו הם מעבר לאישיות שלו, זה משהו שהוא, יש לו כאילו קיום נפרד. אני לא יודע להסביר את זה יותר טוב, אבל את זה גם לסאש ארגוב יש את זה, בגלל זה הם גם כל כך דומים בעיניי, למרות שאחד בן 80 פלוס, הם כמו שני ילדים ביחד. איך אמר לנו סאשה לגבי מתי, כי שאלנו אותו איך הוא מרגיש על זה שהוא בניכר, אז משהו מאוד מצחיק, אבל הוא דיבר מאוד כמו בן, בקיצור הוא דיבר כמו, הוא לא היה מסוגל להתבטא, אני לא זוכר, אבל אני זוכר שזה נורא עשה לי ככה. אני חושב שמתי מעריץ את סאשה, זה נשמע טבעי, אבל סאשה מעריץ את מתי. כן, מאוד, גם כזמר. שלדעתי הוא לא זכה להערכה על שהוא היה ראוי לה כזמר, כי הוא מבצע משכמו ומעלה, פשוט. והוא מבצע כמו האמריקאים. הוא מבצע... מאוד מדייק. הוא גם מדייק, והוא גם מושלם, והוא גם understated תמיד. הוא אף פעם אצלו, אתה יודע, הוא יכול להיות הכי אמוציונלי שבעולם, וזה תמיד... אתה רוצה להתקרב אליו, לא הוא אליך. היית אומר שמעבר לסימפתיה האישית, יש פה איזה קו של ישראליות שהולך מוילנסקי, ארגוב זעירה, דרך נגיד יוני רכטר, מתי כספי. כן, אני חושב שהדור הזה, הדור של מלחיני שנות ה-70 שצצו אז, של שם טוב לוי ויוני ומתי. גרוניך במובן. גרוניך, כן, בהחלט. זה הפירות הכי טובים שתולדות המוזיקה העברית הביאו עד היום, והם בהחלט המשך של... אתה רואה בזה משהו שכל השמות, פחות שם טוב לוי, אבל שלושת אחרים, בכל אופן בהשכלתם המוזיקלית גם הם אנשים עם איזושהי פורמציה לא אקדמית, אבל בהחלט אני מכיר אותם. עכשיו הכרתי... שם טוב לוי יש לו השכלה... כן, אני לא יודע, כי אני לא מכיר. שם טוב לוי, גם. כן, אנשים שבכל אופן לא ידעו אקורדים בגלל שמצאו אותם על הגיטרה, אלא היה להם איזושהי... אני לא יכול להגיד שזה מה שגורם למישהו לכתוב טוב יותר, או להיות מלחין טוב יותר, אני לא יודע. זה כישרון שהוא מעבר ל... אני לא אומר שזה מה שגורם, אבל הידע הזה, או היכולת הזאת... הוא גורם לתחכום. בדיוק. תחכום, קודם כל, התרחבות של אפשרויות, שאתה לא נעול על... אבל לעניין הזה, לא גמרת את המשפט, אתה יכול להגיד איפה אתה רואה את ההמשכיות בינם לבין הדור הקודם? במסך את זה קצת? זאת אומרת, יש את הדור הזה של האבות המייסדים, כאילו, ויש אותם של שנות ה-70 שהם כאילו... כאילו באו קצת עם רוק או פופ אחר, אבל התחברו בכל זה. כן. אם זה במלודיה, איפה זה? אתה יודע, אני חושב אם זה לא עניין של כאילו, של מצב הרוח היצירתי, זאת אומרת שהם לא כתבו מתוך איזה שערה או מתוך מרידה, או מתוך בעיטה במה שהיה, אני לא חושב.
הם לא דוגמאות אופייניות, כאילו, כמו להניח לדור של הרוק אנד רול בארצות הברית, שבעט בכל מה שהיה קודם. הם דווקא, אני חושב, העריצו את העיבודים של וילנסקי, את המוזיקה של זהירה, או של סשה ארגוב. הם... השמלה הסגולה, זה היה בשבילם פסגה שהם היו רוצים להגיע אליה. ככה אני קלטתי את הדברים. ובעצם ההשפעות כאילו הג'אזיות, או זה, הם השפעות שגם היו, נודעו שנים גם לפני כן. ההשפעה כאילו שלא הייתה קיימת בזמן הדור הקודם, זה ההשפעה באמת של היוצר הכותב המבצע, שהם כולם שייכים לסוג הזה. זאת אומרת, למצב הזה שאתה כותב בשביל עצמך, שווילנסקי, זעירה וארגוב אף פעם לא התנסו בזה, או אף פעם לא העלו בדעתם שהם הולכים לשיר את מה שהם כותבים. ואני חושב שזה ההבדל הכי משמעותי, משום שההתחברות שלהם כיוצרים מבצעים, היא הייתה כבר יותר, היו בה פחות שיאים דרמטיים. זאת אומרת, הם ידעו שלא, שהם לא ישירו הביתה, הביתה, הם לא ישירו. הם ישירו... הם גם התחברו אבל לאינסטרומנטציה אחרת, הם התחברו לאולפן. כן, ובוודאי. וכל הסיפור של האולפנים, כמובן, וגם ההשתלטות על הרבה כלי נגינה של אדם אחד, שזה במקרה של מתי, אלבום... האלבום הראשון שלו, אני זוכר בהרבה את העטיפה. מתי קסטי מנגן, ואז ברשימה כמו איזה מייק אולדפילד. כן, את כל הדברים. כך שנדמה לי שההבדל, שהיה בזה איזשהו פיתוח אינטליגנטי של מה שהיה אצלנו קודם, עם אימוץ של טכניקות הקלטה וטרנדים של יוצרים מבצעים כמו סיימון, כמו פול סיימון, וכמו בוב דילן, וכמו לנרד כהן, וכמו, איך קראו לו שמת צעיר, טים הרדין. טים הרדין, כן. האנשים האלה מאוד מאוד השפיעו, זה אלה ההשפעות. אבל זה לא היו השפעות שביטלו את המורשת. בהחלט לא. כי היום, היום זה כבר אחרת, אני חושב. מה שהיום נולד, מתהווה, זה כבר לא המשך של מתי ושל יוני ושל... איפה נקודת השבר? אי שם בשנות ה-80? כן. כן, אני חושב ש... ואגב, קשה לדעת, לפי דעתי, לאן זה מוביל, משום ש... אני רואה את אביב גפן כממשיך. כן, אביב גפן שנות ה-60, נכון. כן, בהחלט, אני גם אמרתי את זה כמה פעמים, זה נכון. אביב גפן, כן. אז זה מה שאני אומר, שהדברים צריכים לשקוע. השאלה אם מדובר בלהקות, אם זה הדבר העיקרי, או סולנים, כמו אביב גפן. קשה להגיד. התחושה שלי היא שכאילו אין משקל לכל הדברים שקרו פה בשנים האחרונות. שזה דברים שלא שוקעים אל תוך התודעה הכללית. אביב גפן כן נשקע אל התודעה הכללית. אבל אני לא יודע אם כל הלהקות האלה, אף טיפוס, שהן להקות מצליחות, או אפילו משינה. שוקעים אל התודעה הכללית של מוזיקה ישראלית. אני לא בטוח. נורא קשה להגיד. מה גורם לדברים לשקוע בתודעה של המוזיקה הישראלית? למה אתה אומר שאביב גפן כן ומשינה לא, או בכלל, מה לדעתך גורם לזה? אני הגעתי למסקנה שזה סוג מסוים של ליריות שגורם לשירים לשרוד. בישראל או בכלל? בישראל. מה זה הסוג הזה? מה? מה זה הסוג הזה של הליריות? מה אתה מתכוון? מוזיקה, מילים, חיבור, איזה סוג של מוזיקה? זה איזה מין... ככל שהכאב מזוכח יותר, יש לו סיכוי להיות, להישאר בתודעה. זה איזה מין עצב שהוא מזוהה עם ההוויה הישראלית, איזה מין קבלת דין כזאת, שאפילו אנחנו לא מודעים, אני אומר אנחנו כנציג של כותבים, שאנחנו אפילו לא מודעים לזה. אני אתן לכם דוגמה.
כתבתי את המחזמר לילי גם עם אתי כספי, זה היה ב-72, ואחד מהשירים היה החלומות שמורים, אי שם עמוק יותר תוכנו. השיר הזה הוא לא היה לא במצעד, הוא לא נוגן השכם והערב ברדיו. נשאר כהן. ואז כבר יש לו ביצועים של חווה אלדושטיין ושל מתי עצמו ועוד. והשיר הזה הוא נשאר. זאת אומרת, הוא שיר שדווקא כן נשאר. ושאלתי את עצמי המון פעמים למה, וקלטתי שבשיר הזה יש את הדבר שיש בשיעור מולדת, למשל. הוא ילד מזדקן, איך חשבתי? הוא ילד מזדקן. זה איזה מין עצב שהוא לא ערך אומנותי באומנות המערב. אני לא חושב שעצב זה ערך אומנותי במקומות אחרים בימינו. באמת שלא. אין את ה... בכל אופן, לא את העצב הקולקטיבי הזה. שכאילו הדבר שמחבר אותנו אחד לשני. וזה לפי דעתי הסם הזה ששירים מסוימים מספקים, והסם הזה מבטיח את הקיום שלהם. עכשיו, להחליט מראש שזה מה שאתה הולך לכתוב נועד לכישלון ולפורענות. אבל מצד שני, אני נוהג לצטט אותך לתלמידים. מה? אני נוהג לצטט אותך מאיזה רעיון שנתת פעם בעיתון לתלמידים. כן. כמי שאומר שיש להקה ישראלית שתמיד קיימת. נכון. פעם קראו לה תרנגולים, נכון. אחר כך כברת, אחר כך טיסלם, אחר כך משינה. נכון. שזה בדיוק ההפך, זה מין קופצנות שובבית ילדותית כזאת שמסורבת להתבגר. נכון. שזה גם מאוד מקומי באיזשהו זה מקום. זה נכון מאוד, אז אני באמת חושב שמעד שיזבטרון באמת עד משינה, זו אותה להקה. עכשיו זקני צפת, אני חושב. עכשיו זקני צפת, אותה להקה. ששרים את אותם שירים שתמיד חומקים מלעסוק באהבה למשל, באופן אמיתי וישיר, שתמיד הכל בקריצה, שהם רק מתבדחים על מה שהם רוצים להגיד, ושההצלחות הכי גדולות שלהם זה הרגעים הליריים שלהם. זאת אומרת, השיר הבודד בתקליט, כן. כמו ילד מסתכן, כמו שיעור מולדת, כמו השירים השקטים של הצ'יזבטרון, יצאנו את, זה השיר שנשאר, לא הג'יפ. כן. למה דווקא השירים העצובים? מה בתודעה שלנו, אני לא יודעת איך לשאול אפילו את זה, למה דווקא הכאב והעצב הוא ששוקע, הוא שמדבר עלינו, הוא שנשאר אצלנו? אנחנו עם עצוב? איך אתה מסביר את זה? לפי דעתי, אם אנחנו לא עם עצוב, אנחנו עם שצריך להתמודד עם עצב יותר מעמים אחרים. אנחנו זה ישראלים או יהודים? ישראלים. זו השאלה ש... לא, אני חושב שכישראלים אני מרגיש... זה? תראה, כי מה? לא, אני איזה גרסתך, זה... כן, כן. אתה יודע, לגבי עצב, למשל, כאלמנט יהודי במוזיקה, אז זה קיים מאוד, זאת אומרת, זה לא רק שזה קיים מאוד, אלא שזה זה למשל מה שמחבר אותנו עם מוזיקה שחורה בארצות הברית. זה מדהים לגלות כמה הבלוז דומה לפעמים לחזנות. ועוד יותר מדהים לגלות איך יהודים אמריקאים כתבו מוזיקה שחורה. ואיך למשל גרשווין... הם לא יהודים אמריקאים, הם היו יהודים שחיו באמריקה, כן. כי הם באו מרוסיה בדרך כלל, אבל למשל גרשווין, יש לנו שם מחקר שמסביר איך It ain't necessarily so, תעבר הזה, זה בדבא ביי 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 ביי, זה שיר חסידי, ואני זוכר פעם רעיון עם ריי צ'ארלס שאמר גם, שהוא אוהב מוזיקה יהודית, שזה מדבר אליו, ושהוא מרגיש שזה מתחבר למוזיקה של הכנסייה והמוזיקה השחורה שהוא גדל עליה. כך שלכאב יש כנראה צורת ביטוי דומה. יש עוד דבר מדהים, למשל, שההמנון הכי גדול של המוזיקה המזרחית, שהוא בעצם הצעיד את כל המהפכה של צלילי הכרם וצלילי האוד, ב-1920,
בתחילת שנות ה-70, היה שיר חסידי, חנה להתבלבלה. זאת אומרת, יש גם קשר בין השירים המזרחיים, בין התבניות של השירים המזרחיים, שאני לא יודע להסביר אותם, לבין התבנית של השיר החסידי. זאת אומרת, זה משהו שמתחבר, וזה כנראה משהו שקשור לתפילות, שאושרו אפילו בנוסחים שונים, במקומות שונים בעולם. איך תדע? אתה לסצנה הזו לא התחברת אבל בכתיבה, עם כל הפריסה שלך... אתה לא מודע, אני התחברתי. כן, אני דווקא... כן, מוזיקה מזרחית? כן. כן, אני כותב גם עם יוני רואה. עם יוני רואה כתבת. כן, וגם כותב עם בן מוש. אחד השירים הכי יפים שכתבתי זה אלי לוזון אורפאוס, אתה מכיר את השיר? זה אחד השירים הכי יפים שנכתבו בעיניי. אחרון. אחד האחרונים, זה שיר שלו. אחרון אחרון, שיצא עכשיו אחרי שהוא השתחרר. אורפאוס. שיר אדיר. וחוץ מזה כתבתי את דברי אליי של חיים משה. וכתבתי עכשיו שלאגר אדיר של איציק קאלה, שנקרא והיא איננה. אני דווקא כותב, אני נורא אוהב מוזיקה מזרחית. ואגב, לא ידעתי לקרוא לזה גם מוזיקה מזרחית. זאת אומרת, כשהתחלתי לכתוב עם בועז שרעבי, הוא היה כמו איציק קאלה בשביל רוב האנשים. כשהבאתי את בועז שרעבי לזמרת הארץ לשירי רחל, קיבלתי מכתבי שנאה. אתם לא יכולים לתאר לעצמם, מה שהיום אי אפשר להעלות על הדעת. אם היום הייתי מביא את בועז שרעבי לתוכנית שהוא שר שמה, ראי גולן, או אני יודע, לא שרתי לך ארצי, אף אחד לא היה פוצה פה, לא היה. להפך, היו מחבקים את זה. רק לפני, כמה זה? 7 שנים? 8? הוא היה בזמרת הארץ בשירי רחל, וקיבלתי מכתבים איומים. איך אתה נותן לזמר תימני לשיר שירי? אתם לא יכולים לתאר לעצמכם. הם לא יכולים לתאר לעצמכם. זה שהוא לא ממש מוזיקת קסטות, הוא בכל זאת בא ממקום אחר. אבל אל תשכח שהשירים הראשונים שלו היה... אבל בהתחלה... ההתחלה שלו הייתה מאוד מזוהה באוזניה ובעיניה המאזינים כמוזיקה מזרחית. וזו גם הייתה הסיבה שבשלב מסוים הוא קם להסתלק מפה, כי הוא הרגיש שדוחפים אותו לגטו. כן. אבל... כי הוא כתב לאילנית עשתה את השירים שלו. כן, בוודאי. אני עצמי כתבתי איתו לילנית, את פעם לאהוב. כן, הוא שייך לתקופה לפני שהתחילו לעשות איזושהי רציונליזציה של העניין המזרחי והפכו את זה למין דגל. הוא פרה התולדות המזרחית. נכון. זה ההבדל בינו לבין... וכשהעסק התחיל לעלות, הוא לא יכול לסבול את הכיוון הזה. ועד היום אני יודע שהוא לא... אתה רואה שהוא לא... ראינו אותו אז, במופע שלהם, שאגב הם קראו לו זמרת הארץ לפני שנה, המופע הגדול של הזית. אז הוא הופיע שם. הוא הופיע שם עם להקה נפרדת משלו, ראשון והלך. ואז עלו כל היתר עם להקה קבועה שליוותה את כל הזמרים האחרים. זאת אומרת... ודרך אגב, הוא שר באופן מדהים באותו ערב, דווקא אנטיתזה גמורה ממה שהם התכוונו לעשות הערב. גם למי אתה זוכר, האולם אפוף, אשן... וירון בחר נתן שם להקת רוק... אני מאוד אוהב את בועז. הנה בועז, אתה רואה, זה כמו מתי מבחינתי. זה גם מישהו ש... את, גם את הלוואי, גם את משאלה, גם את נא ונד. אתם מכירים את השירים כן, האלה? כן, כן. זה כולם שירים. הלוואי הוא ביצע באותו ערב וביצוע בטמפו איטי בצורה... כמעט כמו רציטטיב, לא? כן. חצי לא, שיר. אבל הוא שר כמעט את כל השיר ככה. הוא לא תפס את, את הביט ו... כן. זה היה באמת כמו תפילה כזאת, מאוד מעניין מה שהוא עשה. אז הנה, גם במנגינות שלו יש את המשהו הזה שמגרה אותי לכתוב. עכשיו, כשאתה אומר שהשירים שוקעים, כשאתה מתכוון לישראל, אז ישראל זה כמה דברים, אין לנו עדיין... אני לא, אתה צודק, אבל האמת היא שאתה יודע, זה נורא קשה באמת. אני מאמין שכשאני אומר שוקע, אני מדבר כבר על לפחות 80% מהאוכלוסייה הישראלית. זאת אומרת, אני לא חושב שאפשר להבדיל בין עדות, למשל להחליט שאת אריק איינשטיין מעריצים אשכנזים, זאת שטות מדרגה ראשונה. משום שאני חושב שרוב מה שקורה זה שישנו חלק
מאוד גדול באוכלוסייה הישראלית, שהוא ממוצא מזרחי, והוא מזמן לא מרגיש הזדהות עם מה שאתה מכנה, נניח מוזיקה. עכשיו, לא רק זה, אלא שיש היום, אני חושב סטטיסטית, ואני לא רוצה להגיד דברים לא נכונים, אבל בוא נגיד שיש חלק מאוד מאוד משמעותי מהנוער הישראלי היום, שהוא בו זמנית אשכנזי וספרדי. זאת אומרת, הנישואים בין עדות הם אחוז מאוד גבוה. אני יודע שיש ילדים שעד גיל מופלג של 15-17, לא לגמרי ברור להם מה זה אשכנזי ומה זה מזרחי, לא בדיוק. כך שלדעתי, אני רואה את כל הדבר הזה כתהליך שהולך ומתמסמס, זאת אומרת, ונוצרת איזושהי ישות ישראלית, שבועז שרעבי, אגב, הוא הדוגמה אולי הראשונה של הישות הזאת, כי בועז שרעבי היום כולם מחבקים אותו. הוא היום זמר של כולם. ותנסה לחשוב מה יש בזמר שכולם אוהבים אותו. עכשיו, אריק איינשטיין למשל הוא לא זמר שכולם אוהבים אותו, והוא הזמר הכי מצליח את תולדות הזמר העברי, נכון? כן, ככה עומדים המחירות. אני חושב. לדעתי התופעה הזאת תלך ותתרחב. אני אתן לך דוגמה של אנשים שהם לטעמם של כולנו, משום שיש בהם את כולנו. פוליקר קורא לזה גם. פוליקר, הנה, הנה. פוליקר זה הדוגמה השנייה. עכשיו אני אתן לך דוגמה בדיוק הפוכה של משהו שכן שקע לתודעה וכבר שיר כמה שנים, ובכל אופן של סקטור מסוים. אני עכשיו בכי ירושלים. כן. עד כדי כך שקע שאני... גם אל תשתכנו מנהל זקנה. נכון, נכון. ושבחי ירושלים הוא קיבל כבר את הקנוניזציה הסופית האולטימטיבית בזה שזה הפך לפיוט בבתי כנסת. כן. זאת אומרת שזה עבר גם למין מסגרת שנוטה גם לקבל רק דברים שהם לא רק ולא לאו דווקא בגלל שהטקסט הוא פסוק מתוך המקורות, אלא גם מבחינת ההרגשה שאתה רואה כשהקהל מבצע אותו כשירה בציבור למעשה. כן, תפילה כזאת. כתפילה כזאת, כן. והוא נמצא, אבל בגבולות מסוימים, מבחינת האוכלוסייה. שדרך אגב, החתך לא חייב להיות אתני. הוא יותר אולי סוציו-כלכלי, אולי... אני מסכים איתך. גם לא, יכול להיות שלא. לא, אבל יש בזה מידה גדולה של אמת, כי אני שמתי לב, הייתי בהצגה סלח שבתי. בהיכל התרבות וראיתי ככה אנשים שבאים עם אוכל, עם שקיות של אוכל, שזה איזשהו סימן חברתי, אני חושב, שבאים עם פחיות של שתייה וזה, ומחלקים ככה למשפחה בזמן ההצגה, והקהל לא היה קהל מזרחי. זה לא שהיה כאילו, לא. Working class. כן, ישבו שם אנשים מכל העדות, והם כולם התנהגו באותו אופן. זה היה, אני הייתי מאופנת. אני מודה, זה יותר מצחיק בעיניי מההצגה. לא, זה זרק אותי, ההשתתפות הערה הזאת. ואז, למשל, קלטתי, למה אני צריך לחפש את זה בהיכל התרבות? זה הרבה יותר קרוב אליי. זאת אומרת, למשל, אחי הבכור, הוא הטעם שלו המוזיקלי, משהו מתחבר ומזדהה, זה הדברים האלה. זאת אומרת, אנחנו באים מאותו בית. זאת אומרת, מה זה הדברים האלה? אבי ומדינה? כן, הוא מתחבר לזה, אוהב מוזיקה מזרחית, מאוד. מאוד. וגם אשתו. לא פעם היא אומרת לי, שימי תבורי, זה הזמר הכי טוב שיש. וכן, ואתה יודע, זה מחמם לי נורא את הלב, כיוון שבעצם את קולט שהישראליות זה היום משהו הרבה יותר מעניין וחמקמק ממה שהוא היה אי פעם. וזה לאו דווקא במוזיקה פופולרית. זה בכל דבר. היום אני מרגיש שהמובילים, למשל, בהמון תחומים, הם הילדים של המהגרים, של כאילו של הדור המושפע על זה. למשל, ההצלחה של טיפקס. כן, שמעתי אותך מדבר על זה לא מזמן עם מישהו בטלוויזיה או לא... כן.
עם בהילוך חוזר זה היה עם... איך קוראים? ניסי משאל. אה, זהו, כן. כן, אני מרגיש ככה, בקולנוע, בוזגלו, אשתו של הספרי, אזולאי. יש עכשיו את הסופרות האלה? כן, כן. נכון, רביניאן. רביניאן, ועוד אחת ממטלון. רונית מטלון, רונית מטלון זה ספרדית האור, ארץ ישראלית כזה של דורות. כן, זה לא נחשב. אבל, אבל... זה אנשי המערב שבמקרה, בגלל שגירשו אותם, עכשיו לא רק זה, האורחים של העיתונים. כן, נכון. במעריב, אמנון רבי. שאתה רואה אהוד אשרי באיזשהו מקום. אהוד אשרי. זה עמדות המפתח היום, בהמון מקומות, הם של הדור הזה. הדור, הילדים של המאגרים, הם נותנים את הטון במוזיקה, בעיתונות, בקולנוע, בתיאטרון. זה פנטסטי, זאת אומרת יש משהו שונה, משהו אחר קורה והם לא עושים דבר שהוא כאילו אשכרה מזרחי. לדעתי אם נחקור אותם נגלה שהם בחלקם אפילו לא אוהבים את המוזיקה המזרחית, כמו הדמות הזו של שחור, הדמות הראשית בשחור שהיא מסתייגת, היא בורחת מזה. כן, טוב, אבל זה כרוך אני חושב גם בכאילו וכאילו בנקודות שגורמות לך להתבייש בגלל חברה שמתנכרת אליך. כן. זאת אומרת, אתה שונא משהו משום שאתה מרגיש שזה יסני אותך על אחרים, ואתה לומד בשלב מסוים בחיים, כמו אני ביידיש, שזה אין סיבה, שלהפך, זה בסדר. כן. כן. מצד שני, תחשבו על זה, שבעצם זה לא דבר שהוא מהפכה, שבעצם... בתודעה של שוחרי זמר עברי, הנושא המעורר ההתפעלות הגדול ביותר היה תמיד המבצעת המזרחית של הזמר העברי. טוב, זה לא. זאת אומרת, המודל לכל המלחינים האלה, לאדמון ולווילנסקי ולזעירה ולנרדי, היה איזה דמות תנכית כזאת תימנית, שאותה כולם העריצו. והיא הפכה להיות לייצוא הישראלי גם. כן, שהיא הפכה... כך שהעניין הוא, מה שקרה פה זה שהיה דווקא מודל מזרחי, איזה מין משהו כזה מזוכח ומסתורי ועתיק ואני לא יודע מה, שכולם רצו כאילו לחזור אליו וכתבו בשבילו, וברגע שהיו צריכים להתמודד עם המזרחיות בדמות העליות של תחילת שנות ה-50, זה, כל הדבר הזה התמוטט. נוצר מתח בין הסמל הזה, הלא מציאותי. הסמל היה של המזרח בעיני המערב, לא המזרח כפי שהוא. בדיוק. אני זוכר מילדותי, האבא שלי פשוט השתגע אחרי אסתר גמליאל. זאת אומרת, הוא אמר רק תימניות יכולות להיות זמרות טובות. אמא שלי הייתה נורא מתרגזת, כי היא שרה נהדר. אז כאילו אני, את הדבר הזה כאילו של... טוב, אולי גם העניין שהמזרח היה תימן והמזרח לא היה מכלול מורכב. כן, הוא באמת לא היה מורכב. המזרח של תימן הוא באמת המזוכח, הטהור, המדברי. אבל זו מסורת מעניינת, מברכת צפירה ועד הופרחה זה של... טוב, זה בערב הפתיחה בערד, זה היה הרעיון שעשיתי שם. של כאילו באמת מברכת צפירה עד עופרה חזה ואחינועם ניני. זאת אומרת שזאת שרשרת של מבצעות ממוצא תימני, שדרכם אתה יכול לבחון את תולדות הזמר העברי ב-70 שנה האחרונות.
טוב, אתה הולכים לדבר איתי. יש לנו די הרבה רעיונות איתה בשנים האחרונות. זה היה מאוד מעניין, המרירות שלה הייתה ללא גבולות על הכל ועל כולם. נורא. כי היא הרגישה בדיוק, מה שאתה כרגע מסביר זה בדיוק מה קרה שפתאום כולם יפנו עורף והיא נפלה לשכחה כזאת מחיבה בצורה בלתי רגילה. אתה חושב שהיה אבל איזשהו אלמנט של, בכל זאת, טיפה מרדנות בתחילת שנות ה-70 במוזיקה, בחילופי הדורות? אם לא אצל יוני רכטר, אז אולי כן. אצל שלום חנוך? המרדנות של, תראה, המרדנות של יוני או של מתי היא הייתה מרדנות של תחכום, מלומד. זאת אומרת, זה לא היה איזה אינסטינקט חייתי שבער בהם, אני לא חושב, זה היה משהו. אבל נאמר מהצד של המילים דווקא. ההשתחררות הזו שלך גם כן, מהאנחנו. כן. אז בני דורך, בכל זאת יונתן גפן ויאנקל'ה רוטבליט, שהם כותבי הרוק הישראלי המוקדם באיזשהו מקום. כן. אבל הם כותבים נורא טוב. הם לא כתבו, הם לא שברו את השפה. הם... רוטבליט הוא כותב נורא מדויק, הוא כותב במסורות האמריקאיות הטובות ביותר של חריזה ושל כן. משקל ושל אירוניה, ואותו דבר אמור לגבי יונתן. אם כי יונתן פונה יותר למשורר. אבל אם צריך לדבר על איזשהו מרד, אז זה באמת העיסוק בפרטי. זאת אומרת, העיסוק בי עצמי, זה היה המרד, ולא... תוכן ולא צורה. כן, ולא שיר אהבה של קבוצת גברים לבחורה אחת, אלא אחד לאחת, וגם הדבר הזה של להגיד נשבר לי, להגיד את זה, זאת אומרת... כן. אפילו החוצפה שיש בלהגיד אני מת לישון. זאת אומרת, גם זה היה סוג של... ומה אתה עושה כשאתה קם בבוקר? כן, זה גם היה סוג של מרד. כאילו, אבל זה מרד מאוד מתון בעיניי. כן. זה מרד מאוד, מרד שבעצם מביע קונצנזוס של דור שלם, של בני הגיל שלו. זה לא... מהרבה בחינות, בכמה מהשירים של יונתן גפן, היה מהפכה יותר גדולה מאשר בשירים של תחילת שנות ה-70, משום שאביב בעצם תיאר מצבים שכולם היו מודעים להם ולא נתנו להם ביטוי. איך, על מי אתה מדבר? על אביב. על אביב, אמרת יונתן. כן, סליחה. זאת אומרת, דווקא הוא, בשנות ה-90, בעיניי יותר נועז, למרות שהוא ממשיך המסורת הסגנונית, הוא יותר נועז. כן, שעזה הרבה יותר גדולה. ויש גם אומץ להגיד דברים שהם לא בהכרח נכונים, אבל הם נקיטת עמדה. ואני לא חושב שהייתה נקיטת עמדה כל כך חריפה בטקסטים של יונתן או של רוטבליט. חוץ מברגעים מאוד ספציפיים, נגיד תלוות בתקליט סולו שהוא עשה, שם הוא כן הרגע יותר נכון. אבל שם זה היה איזו יציאה אישית שלו, כאילו שמראש לצערנו נועדה לכישלון. כן. אבל כשהוא כותב לה... גם התקליט שהשמיע לנו, שהיה עם הסמים, תחת... גרוניך. עם גרוניך. יש לו תקליט שכולו צעקות. צעקות אלוהים משהו. שזה באמת משהו שאפילו מזעזע עד עצם היום הזה. יצא לשוק? כן. יצא, אבל לא, הוא מיד נעלם. נעלם. הוא עכשיו יצא על דיסק, אבל אני חושב. כולל השיר הזה של הצעקה. אבל הוא השמיע את זה מדיסק. כן, כן. זה תקליט הראשון שלו? כן, זה יצא על דיסק שלו. אבל שהוא גם שירים ממש בו. כן, היה שם גם את הבח שלו. כן, כן, כן. זה היה תקליט, בטח. טוב, היו קוריוזים, יש תקליט של דני בן ישראל עם הבמה החשמלית. נכון. שיואב קוטנר נתן לו לא מזמן הקלטה שלו, זה מדהים.
שהוא צורח וצועק שם כל מיני דברים. זה הכישלון, לא יודע אם הוא מחר לו תק אחד. אני חושב... זה חלק מהעניין של... של חיקוי והתבלבלות. זאת אומרת של... זאת אומרת, אתה למעשה מנסה להגדיר כאן מין middle of the... of the road, ישראלי, זאת אומרת, מין קו, שמצד אחד יש מה שאתה פחות או יותר מכניה חקיינים, ומצד שני יש כאלה שניסו להתכחש לכל דבר חיצוני או קודם, או אני לא יודע מה. אתה יודע, העניין של החיקוי, קשה להגיד, זאת אומרת, אני לא הייתי נוקט במשפט, לא הייתי בוחר במילה חיקוי. כי חיקוי והשפעה, אלוהים יודע מה מפריד ביניהם. אני חושב שההבדל בין היוצרים הוא במידת הכישרון והתחכום שלהם. זה מה שיוצר את ההבדל. משום שלהיות מושפע זה לא דבר רע. השאלה מה זה גורם לך לתרום מעצמך ואיך זה מתחבר אל דברים אחרים. תראה, שלום חנוך בתור דוגמה הוא יוצר מאוד חשוב שכתב דברים נהדרים, וישנם שירים באלבומים הראשונים שלו ושל אריק איינשטיין שהם כל כך קרובים לתקליטים שהם שמרו כנראה באותה תקופה, שההשפעה היא שם דומיננטית מדי, אבל מצד שני מתוך זה שניהם התפתחו והלכו נורא רחוק. זאת אומרת, היום כבר אי אפשר להגיד את זה על השירים שבאו בעקבות כך שלפעמים זה מין תהליך שמוביל לצמיחה של אנשים, ולפעמים, לא? לא במקרה של דני בן ישראל. כן. אבל... כך שזה לא יודע אם זה חיקוי. וזה גם הדבר האופייני לכל העולם ולמוזיקה פופולרית, שמאז סוף שנות ה-50 אנחנו הפכנו יותר... השירים לא מיוצאים, הם בו זמנית נשמעים בכל העולם. זה לא היה קודם. טוב, זה ברור. כן, שההשפעה היא כבר לא תמיד אתה יודע בדיוק מה משפיע עליך. משינה, בתור דוגמה, יש להם שירים נורא דומים ללהקה בריטית בשם מדנס. כן, זה דווקא לאחרונה דיברנו. ממש ממש דומים. ובכל זאת, ככל שהם עברו השנים, התפתחה איזושהי ישות מוזיקלית עצמאית, שיש בה הרבה מאוד אלמנטים ישראליים שלהם. כך שזה נכון כנראה לגבי תרבות בכלל ובכל תחום, לא? תראה, אין ספק שהיום המצב, בגלל מה שאתה מתאר ומודע, גם אפילו עניין של אוריגינליות, שדיברנו, שמכיוון שהגבולות של השיר הפופולרי הם כאלה, ליצור משהו חדש לחלוטין, זה כמעט משימה בלתי אפשרית, ואת האפשרות הסטטיסטית אפילו שאתה, בלי לדעת, אתה משכפל משהו או מאוד קרוב, הם גדולים. אתה יודע, זה כאילו... מה נובר, זה נובר. זה את המתמטית מסתובב בימים האלה הרבה. האמת היא, אתה יודע, זה נורא מעניין. אין לזה שום דבר קשור לערך. אם אני חושב בהיגיון, כל הדברים שנכתבו, שאני חושב שהם נפלאים, אני צריך לקחת את הכל ולשים בצד, ולא לכתוב יותר שום דבר. אולי. והתחושה היא לא כזאת אצלי. זאת אומרת, יש אנשים שזה מייאש אותם, ויש אנשים שזה מדרבן אותם. אני חושב שהמפתח הוא לאן פונים להשפעות, זאת אומרת, מפרספקטיבה מסוימת, הפנייה הזו לטורקיה פתאום, שהמוזיקה המזרחית לקחה את כל הז'אנר למקום שהוא לא היה בקודם. נכון. בעצם, נגיד. כן, אבל מאידך... כל הבחינות הטורקית הזאת שמתנסה. כן, אבל מאידך יש לך כמו שבחי ירושלים, שזה מנגינה, קו של מנגינה, שעד היום זה מין חידה, אין בו... אין בו אח ורע וכמעט שום דבר, ואני דווקא כן מכיר מוזיקה מזרחית, אני חושב די טוב, על כל גם הג'אנרים שלא מוכרים בארץ, שאומנם זה באיזשהו סולם מסוים שנותן לך את כל הרגשה ואיך שמבוצע, אבל בשום ארצות, לא ערב ולא טורקיה ולא במחוזות רחוקים יותר כמו פרס או מה שלא יהיה, תמצא את הקו הזה, את השיר הזה, עכשיו. זה דברים שקשים. דיברנו מספיק לפעם אחת? כן, זה נכון. אני לפחות חושב שהגזמנו אפילו קצת. מקווה שלא... שבע ורבע?
אנחנו יודעים לפי הקסטה, זה שעה וחצי פלוס. טוב, זה בסדר, אני יודע, זה נראה לי מאוד אימפרסיוניסטי מה שעשינו, אבל בסדר. לא? זה אמור להיות, אנחנו עושים אחר כך את הסיסטמטיזציה. אוקיי. על כל פנים אני מקווה שבשבילך זה גם חוויה קצת שונה מהממוצע של... כן, כן, בהחלט. 100%. אם תרצו לדבר על עוד דברים, אז בבקשה. תראה, אנחנו, כמו שאמרת, אנחנו גם מתפתחים עם הדבר מוביל לדבר, וכרגע אנחנו בשלב של הצלבה של כל מיני גם דעות ומידע, ואנחנו נחזור, אל לא נאסס. אין לנו את הפריבילגיה שיש לחוקרי ספרות, או אתה יודע שהם מתועדים היטב בכתבי העת שלהם וביצירות שלהם, וזה לא נעשה. באף מקום בעולם כמעט, המוזיקה הפופולרית לא נהנתה ממחקר מסודר, או אפילו תיעוד מסודר. זה עבודה... כל פנים, אנחנו... עבודה גדולה מאוד. מה? זה עבודה גדולה מאוד, כי בדרך כלל הרבה מהאספקטים של מוזיקה פופולרית הם מכוסים רק בעיתוני תרבות כאלה, וזה... כן, כתיבה עיתונית. כן. אנחנו גם תוך איזון חוזר איתך, אנחנו גם... נפרסם דברים וזה, נדאג שכל הזמן... יופי, אני מאוד אשמח. תקבל וגם נשמח לאינפוט. זה אחד מהדברים הכי משונים שקורים לי עכשיו, כי אני לא... זאת אומרת, אני מבין שאני כבר כנראה שייך לדור ותיק. זה נורא, זה זורק אותי לחלוטין. כי זה לא בא לידי ביטוי בעבודה אצלי, זאת אומרת, אני פתאום קולט שזה המון שנים. אבל... וגם המון יצירה. כן, אבל מצד שני, כאילו, שונה לא נפסק. מישהו מהמוזיקאים היותר צעירים פונה אליך? כן. אני מקבל פניות מהרבה מאוד אנשים צעירים. זה... ואתה יודע, ואני בוחר מאוד בזהירות. למי מהצעירים יותר כתבת לאחרונה? אפילו אם אנשים לא מוכרים לחלוטין. תראה, רוב האלה הצעירים שאתה מדבר עליהם, הם כותבים בעצמם. כן, זה ברור. אין, מהצעירים שכתבתי ובהצלחה זה למשל שי זורניצר. כן, זה מה שזכרתי. שזה שיר מאוד מצליח שיש לנו, שנקרא התחייבות. כן. כזה מין שיר ולסי כזה. אתה יודע מה? כן, כן, אני מכיר אותו. את התקליט שלו. אני כותב, אני תשמע, כתבתי, גם יהודית רביץ היא דור יותר צעיר ממני, למשל. אז ביתה אני כותב כל השנים לאורך כל הזה, אז עכשיו כתבתי את הדואט שלה עם אסתר אופרים, ים של געגוע. כן. זה שמאוד מצליח. עם קורין אלעל אני כותב. כן, ובתקליט האחרון שלה גם כתבת, כן, זה נכון? כן, בכל התקליטים שלה כתבתי. אני מכיר אותה מאז שהייתה בת 20-18. אהוד, עוד שאלה אחרונה אינפורמטיבית. ההתקשרות שלך עם רשות השידור, יש לה גם ותק יחסית גדול. אני בתור סטודנט בירושלים עבדתי באופן זמני, אחר כך נסעתי לארה״ב וחזרתי, התקבלתי עוד פעם לעבודה. זאת אומרת, למדת בירושלים גם? למדתי גם בירושלים. והדוקטורט עשית ב-NYU? באנגליה. בקיימבריג' בספרות אנגלית, לא קשור בכלל. אבל רגע, ומה היה ב-NYU? ב-NYU אני למדתי תקשורת, עשיתי BA שם. אני לקחתי, בירושלים למדתי פסיכולוגיה באנגלית, למדתי שנתיים, התחלתי לעבוד אחרי שנה ברדיו, ובשנה השנייה של הלימודים הרגשתי שאני רוצה לעסוק בזה. ואז בסוף השנה השנייה נסעתי לארצות הברית, כל הקרדיטים העברתי לקומיוניקיישן ארץ וגמרתי שם. מה היה ברדיו התפקיד הראשון? עורך. עורך תוכניות מוזיקה. כן, באופן מקרי לחלוטין. אגב, את הדוקטורט שלי גמרתי והכל, אבל אני עוד לא רשמית דוקטור. כי הרבה פעמים כן... אני, כשפונים אליי, אני מסביר מיד שלא, אבל אתה יודע, יודעים שעשיתי דוקטורט. יש גם אונוריס קאוסה, אין לך. מה יש? אולי נציע לבר אילן לתת לו את דוקטור אונוריס קאוסה. אז... האוניברסיטה העברית נתנה לי נעמי שמר. כן, יכול להיות. דרך אגב, במחזור שלי ב-UCLA, אני בוגר אוניברסיטת קליפורניה, אז היא נלה פיטג'רלד. היא קיבלה ב... אוקיי.
כן. ואני כמו חמור הייתי כזה אני, כי גמרתי את עבודה כאן, לא יכולתי למצוא על הטקס. היא הגיבורה, היא הכי, היא הגיבורה הכי משפיעה, הייתה לי. זאת אומרת, האינטרפרטציה שלה היא בעצם... אומן ענק. המשמעותית ביותר. טוב. אנחנו מאוד מודים לך. באמת, אני מקווה שלא התרתנו את... לא, מאוד נהניתי. כן.